בסדר גמור. כן, יופי. וזה ככה, טוב מאוד, יופי. ערב טוב לכולם. שמח להיות אתכם פה הערב בקריית מוצקין. כבר הייתי כאן פעם אחת, לפני יותר משנה. ברוך השם. שמעתי שבעת האחרונה קרו באזור כאן כל מיני דברים לא נעימים, כל מיני אסונות שקרו. הבעיה היא שלא רק כאן, בכל הקהילות היהודיות בעולם כמעט מבלי יוצא מן הכלל, יש הרבה בעיות כל הזמן. אנשים מבחינתם, כשהם, כלומר, לוקחים ללב שקורה איזה משהו לא טוב בקהילה או בעיר, בדרך כלל מה שמזיז אותם זה שאנשים נפטרים, תאונות, אנשים מקבלים מחלות, דברים כאלה, פיגועים, פציעות. אז זה באמת מזעזע את הציבור. אז אנשים פתאום מבינים שמשהו כאן קורה, יש איזה מידת הדין, הדין מתוח בשמיים, נאנשים כאן על משהו. וזה טבעי לחלוטין. זה באמת הסיבה, אחת הסיבות העיקריות שהשם מכה באנשים, כדי להעיר אותם לטובתם. וגם כשמישהו אחר כביכול נפגע, כל אנשי הסביבה, המסר הוא לכולם. אפילו אם אדם רואה תאונה בכביש, באזור שלו, הוא רק עבר משם, שום דבר לא מקרי. שולחים לו איזה מסר משמיים. בתורה כתוב שאם מצאו גופה של אדם מסוים, אדם שמת, מודדים לערים הסמוכות, לאיזה עיר זה הכי קרוב. ובאים החכמים של העיר, של אותה עיר, מביאים עגלה, זה נקרא עגלה ערופה, והם צריכים להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה. מה זאת אומרת? מה, מישהו חשד ברבנים בבית דין שהם רצחו את אותו מסכן יהודי ששוכב מת ברחוב עכשיו? מה צריכים לעשות את כל הטקס הזה? תאר לך עכשיו מצאו איזה גופה באיזה עיר פה, הולכים, מביאים את הרבנים מהבית דין, כל הרבנים הגדולים, הצדיקים, התלמידי חכמים, צריכים לעמוד שם ולהגיד, ידינו לא שפכו את הדם, את הדם הזה. מה זאת אומרת? מה? איזה אבא אמינה, איזה מחשבה היה לחשוב כזה דבר שהם אחראים למעשה? כל אחד היה בישיבה שלו, בבית כנסת שלו, מה זה שייך? מאלה תבוא תביא את המאפיה, את העבריינים, אלה שיורים, הורגים, בואו תגידו שזה לא אתם הרגתם אותו. בסדר, אז מובן. אבל מה רוצים מהרבנים? מה הם אשמים? התשובה, הרבנים אשמים. לא סתם התורה אומרת להביא אותם שיגידו ידינו לא שפכו. למה? ולמה מודדים לעיר הכי קרובה? שאם היה בעיר הזאת זכות, אם היה לאנשים שם זכות, אותו אחד היה ניצל. בגלל שהגדולים שבדור, הם משפיעים על העולם יותר מהאנשים הקטנים. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. בארצות הברית, אולי הרב הכי גדול שחי שם אי פעם מאז ומעולם, קראו לו הרב משה פיינשטיין, זצ"ל. הוא היה ענק בתורה, והוא היה גם בעל מידות מדהימות. הוא היה מאוד ענב, אדם מאוד מאוד מרשים. כל הפוסקים, כל גדולי ההלכה משתמשים בפסקים שלו, יש לו ספר מפורסם, אגרות משה. והוא פעם אחת נכנס אליו בבעלה אחד התלמידים בשכונה. אמר לו, כבוד הרב, השם ירחם, ילד יהודי עכשיו נדרס פה ברחוב. מת. והרב משה פיינשטיין היה שקוע בגמרא. הוא אמר לו, לא ייתכן, לך תבדוק, זה לא יהודי. אמר לו, כבוד הרב, הכיפה עוד ליד הגופה, על הרצפה. בכביש, על המשטרה שם, בודקים.
הכיפה ליד הגופה. עכשיו לכאורה הוא היה צריך קצת להתבלבל, לא? אומרים לו כיפה ליד הגופה, אז גמרנו, זה יהודי, איזה גוי הולך עם כיפה, כן? הוא אמר לו, לך תבדוק, זה לא יהודי. אמר לו, כבוד הרב, אני ראיתי שם, אני ראיתי. ראיתי את הגופה, אומר לו, לך תבדוק, לך, לך תבדוק. מהר. הוא ירד חזרה למטה לרחוב, הוא בא והתחיל לברר, ומתברר באמת שהילד הזה היה גוי, לא היה יהודי. הוא חזר מהר אליו, אומר לו, איך ידעת? מה, אתה יש לך רוח הקודש? מה, אתה יושב פה בדירה, בבניין? הוא היה גר בדירה. ואתה יודע מה הולך ברחוב? הוא אמר לו, לא, לא רוח הקודש ולא נבואה ולא כלום. אז אומר, איך ידעת? איך היית כל כך בטוח שזה לא יהודי? אמר לו, לא יכול להיות שילד יהודי מהעם שלי ימות מתחת למרפסת שלי, שכל החיים שלי מסרתי נפש ללמוד תורה ולעזור לאנשים, וכל היום וכל הלילה יש כאן קדושה, ומתחת למרפסת שלי יידרס ימות ילד יהודי, זה לא ייתכן. אולי בארבעה, חמישה רחובות מפה כן, אבל פה למתחתיי זה לא יקרה לעולם. לא יכול להיות כזה דבר. לכן הייתי בטוח, באמת ככה היה. בסוף מה שמסתבר זה שהגוי הזה רדף אחרי ילד יהודי להרביץ לו, ותוך כדי הריצה הכיפה נפלה על הרצפה, ואז באה מכונית ודרסה את הילד הגוי והרגה אותו. וככה ניצל הילד היהודי. והכיפה נשארה ליד הגופה. ככה הוא היה בטוח שזה ילד יהודי. זה מעשה שהיה בארצות הברית. פעם אחת נכנסה אישה לבית דין של הרב משה פיינשטיין באמריקה עם נייר, מסמך מהבית דין. היא אמרה, הייתה מלחמת וייטנאם, הרבה שנים, לא יודע, 40 שנה, לא יודע כמה שנים עברו מאז, יותר אולי אפילו. היא אמרה לו, כבוד הרב, קרה אסון. מה קרה? אני הייתי כאן לפני כמה שנים בבית דין אצלכם, ונתתם לי היתר להינשא לאיש אחר, כי בעלי נעדר במלחמה. ועכשיו הוא חזר. כבר נשואה ויש לה ילדים, ממזרים, יש את איש. ויש לה מכתב עם חתימת הרב משה פיינשטיין והחותמת של הבית דין. עוד לפני שהיא ראתה לו את המכתב, ובאים אצלו עשרות אנשים כל יום כבר שנים, קשה לזכור את כולם, כן? הוא אמר לה, לא נכון, אני לא נתתי לך שום היתר. עוד הרב, יש כאן את החותמת שלך עם הבית דין, חתימת ידך. אמר לה, לא נכון, זה לא ממני. אומרת, כבוד הרב, הסתכל במכתב. אמר לה, זה לא מכתב שלי, זה מזויף. עכשיו, הגבאי שעמד שם היה נבוך. איזה אדם יבוא לגדול הדור ויסלף לו בפנים, נתת לי מכתב לפני כמה שנים? צריך אומץ ענק לזה. והוא היה כל כך בעל מידות, הוא לעולם לא היה מבייש בן אדם, או שמדבר בחוצפה או בעזות פנים. פתאום הוא התחיל לצוק עליה, שקרנית. איך את מעלילה עליי כזו עלילה? את לא מתביישת? פתאום האישה הזאת פרצה בבכי. אתה צודק, אני מצטערת, זייפנו את המכתב. ואחר כך שגרשו אותה משם, אמר לו הגבאי, איך ידעת? אני כבר השתכנעתי שנתתם לה את המכתב. העוזר, השמש, איך ידעת שזה לא אתה? מה, באים כל כך הרבה מאות אנשים פה כל חודש, שנים על גבי שנים. מה, אתה זוכר כל אדם שבא? הוא אומר, מה פתאום? לא זוכר מי היה פה אתמול אפילו. אז איך ידעת? הוא אמר, אני את החיים שלי נותן למען השם, יום ולילה בחינם, עוזר לאנשים, מתיר עגונות, עושה כל מיני דברים למען עם ישראל, כל החיים שלי, לא בשביל כסף, לא בשביל כבוד, רק כאב ראש יש לי מזה. אני אתן אישור לאישה שהיא באמת בעלה בחיים, שהיא לך תתחתן עם מישהו אחר ויוולדו לה ממזרים, ככה השם יעשה לי כזה דבר, יכשיל אותי בכזה דבר? איך ייתכן כזה דבר? מה, אני, מילא הייתי עושה בשביל כסף, כבוד, משכורת,
רוצה לעצמי, אז בסדר, נכשלתי. הכשילו אותי משמיים, הגיע לי. לא עשיתי למען השם, לשם שמיים, עשיתי של פוליטיקה, של כבוד, כמו הרבה אחרים שיש היום, מזויפים. רק הקרש שלהם מעניינת אותם. אבל אני יודע מי אני מכיר את עצמי. אני יודע שאני עושה הכל למען השם, לא בשבילי כלום. איך השם יעשה לי כזה דבר? זה יותר גרוע מרצח. להכשיל אותי ברצח? להתיר לאישה נשואה להתחתן עם איש אחר ושתביא ממנו ילדים ובסוף בעלה חי? לא יכול להיות שהשם, הייתי בטוח שזה לא יכול להיות כזה דבר. אז מה מבינים משני הסיפורים האלה? שהאדם גדול הוא מגן על אנשי עירו. דוגמה שלישית, אברהם אבינו ששמע, השם אמר, אני לא יכול עכשיו להרוג את אנשי סדום וכולי, חמש ערים של רשעים, מיליונים של רשעים, אני הולך להמטיר עליהם אש מן השמיים ולחלות את כולם. שואה ענקית, חמש ערים, תחשבו, מנהטן, ברוקלין, קווינס, סטטן איילנד, ברונקס, מיליונים של אנשים, פתאום כולם יישרפו מאש שתיפול עליהם מן השמיים. זה לא, זה דבר נוראי זה, כן. זה לא עכשיו כמו היום יש פצצות, יש טילים, מטוסים. אני מדבר איתכם לפני 3,500 שנה, בקושי חץ וקשת היה. איך אפשר להרוג מיליונים ברגע אחד עם אש שתשרוף אותם מן השמיים? הקדוש ברוך הוא שהחליט לנקות את העולם מכל הרשעים, לא נח דעתו לעשות את זה לפני שהוא יודיע לאיש הצדיק היחיד שהיה בעולם. אברהם אבינו. למה נקרא שמו אברהם העברי? ככה כתוב בתורה, אברהם העברי. מכאן באה המילה הלשון של העברית. לשון, איך קוראים לשפה שלנו? עברית. על שם מי זה נקרא? יכלו לקרוא לזה שמעונית, יוספית, ראובנית. למה היו צריכים לקרוא לזה עברית? מלשון עבר. זה מעבר אחד של העולם. אברהם היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם היה מן העבר השני. זאת אומרת, היה איש אחד שחי על פי האמת, ומיליונים שחיים בשקר. מיליונים שרצים אחרי התאוות, ואחרי הגזל, ואחרי הרצח, ואחרי הגילויי העריות, וכל מיני דברים נוראים שאנשים שם היו עושים. והקדוש ברוך הוא שנים, על גבי שנים, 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 אכל מהם את כל הלוקשים האלה, עד שהחליט לבאר אותם מן העולם. כמו איזה חקלאי שיש לו שדה, והיא מצמיחה הרבה קוצים. יש גם שושנים, רקפות, שדה של פרחים. מוצאים את הפרחים ומוכרים אותם, מזה הוא מתפרנס. מה האויב של השדות? האסבים והקוצים והחיות. אז הוא שם גדר, אז אין חיות. אבל אסבים גודלים בכל פינה, אפילו על הרצפה. לפעמים אני בא הביתה, אני רואה שזה סדק בחניה של הבית, פתאום אני רואה צמח לי משם איזה קוץ ודרדר. הם גודלים בחריצים הכי קטנים על המדרכה. איך הם מצאו את החור שם, איך נכנס שם הזרע וגדל שם איזה עשב? אף פעם לא תבין. זה כמו סרטן, זה מתפשט בכל פינה. אז באמת, הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, הוא אומר לו, תשמע, אני הולך לבער את כל הרשעים מן העולם, כמו שחקלאי. הוא החליט לצאת במבצע, לטהר את השדה שלו מכל הקוצים והדרדרים והסבים. הוא מתחיל עם כל ההפקות וכל הספריים, שבוע אינטנסיבי, כל הקוצים והסבים, כולם מתים, במכה אחת. למרות שזה כבר חודשים, גודל, מתפשט, גודל, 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 והחקלאי עדיין בשלו, הוא לא ממהר. גם הקדוש ברוך הוא חיכה להם הרבה הרבה זמן. ואז הנחית עליהם את המכה. אבל בואו רגע נלמד מהשיחה שהייתה להשם עם אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אני הולך לחלות חמישה ערים, חמש ערים, מלאה ברשעים, את כולם אני מנקה מן העולם. אברהם אומר לו, אולי יש 50 צדיקים שם, בכל הערים האלה. יש הרבה אנשים שמשתמשים בשיחה הזאת לא נכון. הם מתאים את הציבור, אולי לא בכוונה, אבל מתאים את הציבור. שמעתי כבר כמה דרשנים שאומרים,
שאברהם אבינו נלחם עבור הרשעים, שהקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותם. זה לא נכון. אברהם בכלל לא נלחם עבור הרשעים. כתוב פסוק מפורש בתורה. אברהם אמר להשם, רגע, אולי יש שם צדיקים, תהרוג את הצדיקים ביחד עם הרשעים? רק על הצדיקים הוא נלחם. אבל מיליונים ימותו. מיליונים, כל מיני רשעים, עובדי עבודה זרה, מה שנקרא בימינו חילונים. מה זה חילונים? מלשון חול, אין אצלם קודש. אנחנו עכשיו יומיים לפני פרשת קדושים תהיו, קדושים. הם לא מבינים מה זה המושג קדוש, הם בכלל לא מכירים במילה קדוש. החילוני הממוצע, אם אומרים לו יש איזה רב קדוש, צוחק. קדוש, טיפשים, פרימיטיביים, קדוש, איזה קדושים. לא מבין במושג קדוש, אבל זה פסוק בתורה. קדושים תהיו כי קדוש אני. זה פסוק בתורת השם, זה לא עכשיו איזה ספר ביאליק או צ'רניחובסקי או לא יודע מה. זה תורת השם, זה ניתן לעיני מיליוני אנשים לעם היהודי, הגויים לא מכחישים. תסתכלו באמנת החמאס. הם מודים שהעם היהודי זה העם הנבחר. תסתכלו באמנת החמאס, תכניסו בגוגל. אמנת החמאס, תראו מה כתוב שם. הרוצחים הכי גדולים בעולם, שעושים הכל כדי להרוג את כולנו, מודים שאנחנו העם הנבחר, ובורא עולם בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את התורה בהר סיני, ויצאו מאיתנו גדולי ההיסטוריה, ומתחילים למנות, אברהם, יצחק, יעקב, אברהם זה אברהים, אותו אחד, יעקוב, יעקב, דוד, דאוד, יוסף, יוסוף, לא משנה, זה אותם אנשים. כל שם כתוב. ואז בא המכה בפטיש, מה שנקרא פאנצ'ליין, מה זה בסוף? אבל היהודים כפויי טובה, הם בגדו באשם, כל מה שהוא עשה בשבילם, הם עשו הפוך, הרגו את הנביאים שלהם, ואנחנו תפקידנו להעניש אותם. זה מה שמניע אותם, פלא. אפילו הערבים שהיום נלחמים בחמאס, הם לא יודעים בעצם על מה הוקם החמאס. הם חושבים ששייח יאסין הקים את החמאס, הם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא הקים את החמאס כדי להעניש אותנו. זה הם לא יודעים. הם לא יודעים שהם מקל ביד השוטר. שהשם רוצה, הם מצליחים. שלא, הוא משתיק אותם. זהו, זה כל הסיפור. נכון. פעם חמאס, לפני זה זה היה היטלר, לפניו זה היו הרומאים, חסר. לא, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, כן? אז אברהם אבינו נלחם כדי להציל את הצדיקים. מהרשעים פחות היה אכפת לו. הוא לא אמר למשל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תחכה, יש כאן מיליוני אנשים, בכל זאת יש להם ילדים, יש כאן כל מיני אנשים, אולי תן להם צ'אנס, אולי הם יחזרו בתשובה, למה אתה כל כך קשוח? למה אתה מפחיד? זה לא מה שאברהם אמר. תקראו בתורה, אני לא כתבתי את התורה. זה השם, השם כתב את התורה, השם לא שקרן. מה שכתוב זה בדיוק מה שהיה. הוא אמר לו, אולי יש כאן 50 צדיקים, תספה את הצדיק עם הרשעים? זאת אומרת, הרשעים, תנקה אותם מן העולם. הרי כתוב מפורש בתהילים. באבוד רשעים רינה. שהרשעים, מה זה רשע? זה לא אדם רע, לא לטעות. כשאני אומר את המילה רשעים, רוב האנשים חושבים שמדובר כאן על רוצחים, אנשים אלימים, אכזרים, בלי לב, בלי רגש. מה פתאום? מדובר על החילוני הכי אומני שאתה מכיר בהיסטוריה. יוסף טרומפלדור, ביבי נתניהו, אהרון ברק, כל אלה שהחילונים מעריצים, הרצוג. חללים שבת, נגמר הסיפור, מה? אין להם חלק לעולם הבא, מה? מתגלחים בתער, אוכלים טרף, אוכלים תולעים, אוכלים בשר לא כשר. זהו זה, זה רשעים. רשע זה לא אדם רע. רשע זה אדם שעובר על חוקי התורה במזיד. זהו. יודע, יש תורה, יש יהדות, יש אמת, שבת זה יום מיוחד, יש יהודים שומרים שבת, והוא לא אכפת לו, עושה מה שבא לו. כמו שכתוב בהגדה של פסח, רשע מה הוא אומר? מה החוקים והמשפטים האלה לכם? מתוך שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. כאילו, אני לא חלק של עם ישראל. הרב גלינסקי זצ"ל, הוא הלך פעם לאיזה רופא חילוני פה בארץ, והרופא הזה אמר לו, כבוד הרב, יש משהו שחורה לי מאוד. כתוב בגמרא שלכם. כבר התחיל לא טוב.
כתוב בגמרא שלכם, איזה טיפשות זאת להגיד כזה דבר, הוא חס וחלילה, שלא תגיד שאני חלק מזה, כן? כתוב בגמרא שלכם, הטוב שברופאים לגיהנום. הוא רופא הרי. איך אתה מסביר כזו שטות? אז אמר לו הרב גלינסקי, אני יכול בשנייה להסביר לך בדיוק מה זה אומר, אבל תביא לי קודם כל את הטוב שברופאים, מה זה שייך אליך? מילים אחרות, אתה רופא אהבל. מה אתה עכשיו רוצה הסברי? תביא לי רופא שהוא הטוב שברופאים, אני אסביר לו למה כתוב עליו כך וכך. מי יודע מה הסיבה באמת שזה כתוב? הרי חלק גדול מהחכמים שכתבו את התלמוד הם היו רופאים. אתה מכיר רופא שיכתוב על עצמו הטוב שברופאים לגיהנום? הם היו רופאים בעצמם, חז"ל, היה ביניהם הרבה רופאים, תסתכלו בתלמוד. הרמב״ם. הרמב״ם זה כבר אלף ומשהו שנה אחרי, כן, אבל אלה שכתבו את התלמוד, אלה שמוזכרים בתלמוד, הרבה מהם היו רופאים, זו העבודה שלהם הייתה. אז למה הם מסכימים עם כזה דבר? מה הסיבה? מי יודע מה הסיבה שכתוב כזה דבר? קודם כל, אתם מסכימים איתי שזה קצת פוגע? מה, חסר רופאים אנשים טובים? חסר רופאים שמטפלים במסכנים בחינם? חסר רופאים שאני יודע מה מצילים חיים? אז איך אפשר לעשות כזו הכללה? בדרך כלל מי שעושה הכללות הוא אדם טיפש, לא אדם חכם. אדם חכם לעולם לא מתלהם ועושה הכללות. כל הפרסים ככה, כל המרוקאים ככה, כל האשכנזים ככה. זה טיפש, זה אדם חסר שכל. אדם חכם, יודע, יש כל אדם, צריכים לבדוק אותו מאלף עטף, מה זה שייך, מאיפה הוא בא. יהודי, ערבי, פולני, גרמני, כל אדם צריכים לבדוק אותו. יש טובים, יש רעים בכל מקום. לפעמים זה סתם רגע של עצבים, אדם פולט שטות, לא באמת מאמין לזה. חבר אותו למכונת אמת, אתה באמת מאמין שכל המרוקאים ככה? לא. אז למה אמרת? הייתי בקריזה. כן, היה בקריזה. אתה מאמין שכל האשכנזים ככה? לא, לא בדיוק. אז למה אמרת? לא, עצבנו אותי, מה אתה רוצה? לא באמת שהוא מאמין. אז למה החכמים כתבו כזו הכללה? דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה. מה שכתוב, הטוב שברופאים לגיהנום, הכוונה וכל שכן הרופאים הפחות חשובים, אם הכי טוב הולך לגיהנום, קל וחומר כל הזוטרים, כן? או שלא, דווקא הטוב הולך לגיהנום, אבל אלה הפשוטים אין להם גיהנום, אל תדאג. מה באמת התכוונה הגמרא? מה אתם אומרים? מה הפשט? אתה עכשיו אומר לי למה זה כתוב. חכה, עוד לא הגענו לשלב הזה. כל דבר בעיתו בזמנו. אבל תראה, מה שאתה אומר הגיוני, אבל זה לא מה שכתוב בגמרא, זה פשט שלך. בגמרא לא כתוב שמדובר על רופאים חילונים, או רופאים כופרים, או רופאים שלא מאמינים בהשם. שם כתוב על כל הרופאים. ובזמנם, לידיעתך, כל היהודים בעולם היו דתיים. לא היה כזה דבר יהודי חילוני. היה כופרים, היה כל מיני, אבל שבת כולם שמרו, כאשר כולם אכלו לפני 2,000 שנה בבבל. מה היה, חילונים עם הגיל וקוקו? זה לא היה אז בזמנם. היו צדוקים. צדוקים, זאת אומרת, גם דתיים, אבל מתווכחים על כל מיני הלכות. אבל לא אומרים, אין בורא, לא מאמינים בבורא. מה פתאום, לא היה כזה דבר. עד לפני 220 שנה, כמעט ואי אפשר היה למצוא חילונים בכל העולם. לא היה כזה דבר בכלל. איזה מדינה שהיית הולך, כולם היו דתיים. הבית כנסת היה מרכז העיר, מרכז הקהילה, כולם למדו בישיבות, לא היה כזה דבר פאבליק סקול, בית ספר חילוני, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, לא היה שטויות האלה. זה רק המציאו פה על תרבות הגויים. איפה היה במרוקו כן לציפור, השפן קיבל נזלת? אתה מורה היו תולים. איפה היה השטויות האלה? תחשוב, עד משה מנדלסון לא היה כזה מושג. ואפילו משה מנדלסון היה רב אורתודוקסי. כל הטעות שלו הייתה שהוא גם רצה לראות מה מלמדים באוניברסיטה של הגויים. זהו, מזה הכל התחיל, תנועת ההשכלה. כבר הבנים שלו בחייו הלכו לאוניברסיטאות, התחתנו עם גויות והתנצרו. בדור אחד, שים לב איזה חורבן, תוך דור. אבל עד משה מנדלסון, בכל אירופה לא היית מוצא מחלל שבת. למשל, ידעת שבתימן, כבר 2,500 שנה ומעלה, יש שם יהודים.
אפילו עכשיו נשארו איזה 150 יהודים בתימן. האם ידעת שמעולם, מעולם, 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 בכל הדורות, בכל השנים, לא היה בתימן אפילו מחלל שבת אחד בהיסטוריה? עד היום. אחד! לא 10, 100, 500. לא, אחד תימני אחד על אדמת תימן יהודי לעולם לא חילל שבת. או אכל טרף. תודה. אתה שמעת? איך אני יודע? שאלתי את התימנים שהביאו אותם מתימן למונסי, איפה שאנחנו גרים. פתאום אני יום אחד בא לפני 20 שנה, ואני רואה אנשים עם כפיות, מגפיים, מצד אחד כל מיני גלביות כאלה, מצד שני ציציות, אני רואה ילדות קטנות, בנות 5, 6, 7, עם כיסוי ראש, ככה, שכמיות. זה היה התימנים שהביאו אותם. היו מדברים ערבית תימנית. והם באו עם הלבוש המסורתי שלהם מתימן. אחרי כמה שנים שיקנזו אותם לאט לאט, הפכו אותם לחסידים, פתאום כובעים שחורים, פתאום ג'קטים, טוב, הם בקהילה של סאטמר, מה אתה רוצה? רוצים שכולם יהיו אותה תרבות. אז פעם אחת הייתי באיזה מוסך ובאו איזה כנופיה של כמה אחים. שאלתי אותם, תגידו, תספרו קצת על החיים בתימן. סיפרו לי ככה וככה, אז שאלתי אותם, תגידו, יש בתימן חילונים? מה זה חילונים? מה? יהודים שלא שומרים שבת וזה, אוכלים טרף. הסתכלו עליי, כאילו נפלתי מכוכב אחר. מה פתאום? כאילו, מאיפה זה יכול להיות כזה דבר? אמרתי, מה, אף פעם לא היה אנשים שם שהולכים נגד התורה וזה? אומר, מה פתאום? אומר, שמה, אפילו אם אתה רוצה לטבוע מישהו אצל הגויים, אין כזה דבר, שולחים אותך למורי. לא, אין כזה דבר, אומר, מה? שם הרב זה ראש הקהילה, וזהו זה, זה אף פעם מעולם לא היה כזה דבר שם. דרך אגב, למה אתה חושב שהתימנים הם העדה היחידה שאף פעם לא התקלקלו? כל העדות התקלקלו. כל המדינות, יוון, סוריה, איראן, עיראק, כל ארצות אשכנז, רוסיה, כולם התקלקלו. בכל מקום עזבו את הדת. חלק ניכר מהיהודים במדינות האלה התדרדרו. היו חרדים, ופתאום נהיו חילונים אחרי כמה דורות. למה אתה חושב שבתימן זה אף פעם לא קרה? מה עשו בתימן כמו שצריך, שאפילו יהודי אחד לא נהיה חילוני במשך 2600 שנה, מתוך מיליון שחיו שם? זה 100% הצלחה, זה דבר חסר תקדים. זה אפילו בתוך בני ישראל שיצאו ממצרים לא היה כזה דבר. אתה קורא בתורה שהיו רשעים, נלחמו במשה, כל מיני. אז מה עשו בתימן שלא היה במדינות אחרות? אני אענה לך. אני אענה לך בסיפור, אתה תבין. אתה יודע, היום עוד מעט יהיה סוכות, עוד כמה חודשים. אתה תראה פה בבני ברק, דוכנים, מוכרים אתרוגים, ארבעת המינים. מכל האתרוגים שמוכרים, מכל האתרוגים שמוכרים, יש רק אתרוג אחד, שהוא בוודאי ללא ספק אתרוג. כל השאר יש בהם קצת ספק. למה? החקלאים, כדי להרוויח הרבה כסף, מערבבים את האתרוגים עם לימונים. לוקחים את הגרעינים של האתרוג, את הגרעינים של הלימון, עושים מרכבה, שותלים את זה, יוצא עץ, חצי לימון, חצי אתרוג. קודם כל, האתרוגים יוצאים יותר יפים, דבר שני, הם פחות פגומים, כי אתרוג זה עץ מאוד מאוד עדין, מפונק. נופל עלה, פוגע באתרוג בזמן הגידול, יכול להיות שפוסל אותו, עושה לו קטם, עושה לו כל מיני... זה עץ מאוד עדין. זה מכרה זהב, אבל מצד שני זה הרבה הרבה בעיה לגדל את זה, צריך להשקיע בזה הרבה זמן ותשומת לב. אבל אם מרכיבים את זה עם לימון, הכל יוצא טוב. פחות כאב ראש, יבול גדול, צבעים יפים. אבל זה לא כשר. כל אדם שקנה את זה, חצי לימון, חצי אתרוג, זה לא פרי הדר, מה שהתורה דיברה. אז למה תימני אין בעיה? כי התימנים, החקלאים, היו כל כך פרימיטיביים עד היום, שהם אפילו לא יודעים להרכיב אתרוג עם לימון. זה לא קיים אצלם במונחים שלהם. כי זו מדינה מאוד פרימיטיבית, וגם היהודים שם מאוד פרימיטיביים.
יהודי עכשיו מתימן, הוא לא יודע אחוז ממה שילד פה בישראל יודע על העולם, או על האלקטרוניקה, או על כל מה שיש היום. אז האם זה טוב להיות פרימיטיבי או רע? אז בואו נשאל, מה עדיף? להיות פרימיטיבי, לא מעודכן בצעקה האחרונה, באופנה ובאלקטרוניקה ובמחשבים, ולהגיע למדרגות הכי גבוהות בעולם הנצח, בגן עדן עם כל הצדיקים למיליארדים של שנים של עונג, או להיות חילוני משכיל, צעקה אחרונה, בוגר האוניברסיטה עם 50 תוארים, ולשבת שורה ראשונה בגיהנום ליד כל הרשעים של כל ההיסטוריה לנצח נצחים. מה עדיף? אז למה כולם רוצים להיות מודרניים? תבין איזה בלוף העולם הזה. פעם איזה רב אחד הזמינו אותו ללוויה של איזה טייקון מצליח. קראו לבן אדם הזה יוסף. הוא היה עשיר מאוד ונפטר. הגיע הרב להספד. כידוע לכם, הספד זה דבר שמועיל מאוד לנשמה של הנפטר. בגמרא כבר כתוב שאחד התנאים אמר לחברותה שלו, שאני אפטר מן העולם, זה היה אחד האמוראים, שאני אפטר מן העולם, תעורר את כל הישיבה עליי בהספד, כי אני אעמוד מעליך ואצפה בך. זאת אומרת, כבר בגמרא ידעו שהנשמה יוצאת מהגוף, היא עומדת מעל הגוף, כמו שהיום המדענים מוכיחים, הפרפסיכולוגים, מה זה מוות קליני, הנשמה יוצאת מהגוף, והוא יודע כל מה שקורה מסביבו. כבר אמר לו את זה, אני אעמוד, זה גמרא במסכת שבת. אני אעמוד מעליך ואני יקשיב לכל מה שאתה אומר עליי, הוא אמר לו, לפני שהוא נפטר. אז הספד זה דבר טוב, קודם כל זה כבוד לנפטר, זה דבר ראשון. אז זה מחנך אותנו להיות אנשים טובים, כפויי טובה, נותנים כבוד, מכבדים. דבר שני, משתתפים בצער המשפחה. אבל החשוב מכל, מעוררים רחמים על הנפטר. אומרים עליו דברים טובים. זה ממתק עליו את מידת הדין. הולכים עכשיו לפוצץ אותו על כל העבירות שלו של כל השנים. אז כמו עורך דין בבית משפט, מבקש מהשופט רחמים. כבוד השופט, הוא תרם ליתומים, הוא עזר למסכנים. גברת, בואי תספרי איך הוא עזר לך לפני כך וכך שנים. אדוני, בוא תגיד כמה פעמים הוא עזר לך שהיית צריך עזרה. מתוך כדי כך שבאים ואומרים עליו כל מיני דברים טובים, השופט שעמד עכשיו לקרוע אותו באיזה 20 שנה מאסר, התרקח ליבו, הוא נתן לו הכי קצת בדין, רק 7 שנים. מה גרם? מליצי יושר. מתקוע את מידת הדין, זהו, ככה זה עובד. דרך אגב, זה גם הקדיש, אומרים על הנפטרים, כל מה שקורה אחרי זה, ולומדים עליהם תורה, והנה השיעור הזה נתנו לי רשימה שלמה, לא שכחתי, כל השיעור הזה זה לרשימה הבלתי נגמרת שהיה פה בדף, צערנו הרב. זה עוזר מאוד לנפטרים. אתה מארגן שיעור תורה לזכר אביך, אמך, זה לא מה שחושבים לזכר. באנגלית קוראים לזה Memorial Day. Memorial, יום הזיכרון. אז למדו מהגויים, קוראים ליום הזיכרון, יום הזיכרון לחללי צה"ל, או יום הזיכרון לשואה ולגבורה. מה זה שייך זיכרון? הרי זה שטות לקרוא לזה יום הזיכרון. מה זה יום הזיכרון? משמע יש רק יום אחד בשנה שזוכרים את זה? מה פתאום? יהודי כשר כל שנייה בחיים שלו צריך לזכור את השואה ואת החיילים שמסרו פה נפש למען המדינה. מה, רק יום אחד בשנה? באמריקה זה עוד יותר גרוע. אתם יודעים מה זה יום הזיכרון? חגיגות. חגיגות, מנגל. מה שפה עושים ביום העצמאות, שם עושים את זה ביום הזיכרון לחיילים האמריקאים. יום הזיכרון, חופש, בנקים סגורים, כולם עושים על האש. שופינג, על האש. מוזר, אני אף פעם לא הבנתי. מה זה, ממוריאל דיי? מה זה, ממוריאל למי? לא הבנתי. בסוף אמרו לי, ממוריאל לחיילים וזה. אז למה כולם בפארקים על האש? Good question, רבי. הם בעצמם לא יודעים. בסדר, בזכותם, אז עד רבה, תעשה להם טקס, תספר כמה חייבים להם. טוב, לא משנה, נו, זה לא ענייננו כרגע, אני רק סתם, כדרך אגב, נזכרתי בזה. אז מה, אז שאומרים אזכרה, למשל, אבא שלו נפטר, נגיד, אני יודע מה, בית בחשבן, אז כל שנה עושים לו אזכרה.
כאילו שעכשיו פעם בשנה זוכרים אותו. זה קצת בושה, מה זה הזכרה? כל יום אני זוכר אותו, מה זה? כל יום והיום בחיינו. אלא זה לא הזכרה, זה לא עכשיו זיכרון ל... או זוכרים. זה עכשיו מה שעושים זה לעילוי נשמתו. מה יעזור לו שזוכרים אותו? זה צריך לעשות משהו לעזור לו. זה בעצם יום עזרה, עוזרים לנפטר. כל שנה ושנה שמגיע התאריך הזה, אומרים עליו קדיש, עושים משניות, אנשים באים, מברכים, נותנים דרשה. כל זה, זה לא בשביל לזכור אותו. מה זה עוזר לו שזוכרים אותו פה עכשיו? זה עוזר לו מה? מה זה עוזר לו? אלא עכשיו עוזרים לו, אז זה מביא לו תועלת. זה מביא לו תועלת. טוב, איפה היינו? אה? רגע, לפני הרופא. יפה מאוד, היה לנו הספד. טוב, בקיצור, הרב הזה בא להספד של יוסף. הרב אומר, רבותיי, התכנסנו פה כולנו להספיד את יוסף כך וכך. טוב, ואז הוא מתחיל. יוסלה, שימו לב להספד של הרב. כל המשפחה, הוא היה איש עשיר, כל האנשי עסקים, פוליטיקאים, אבא שלו, אמא שלו, כולם שם. יוסלה היה בחור משהו משהו. הוא היה מאוד מאוד מצליח בעסקים. בגיל 30 כבר היה לו 20 מיליון דולר זמין בחשבון. הוא קנה בניין בתל אביב, צ'יק צ'ק מחר אותו אחרי שנה בכפול. הוא קנה יחטה במדריד, עד היום היא הוגנת שם, שיא הפאר. יוסלה היה חי לפי צו האופנה, לא היה מעצב בפריז שהוא לא קנה את החליפות שלו. רק לפני שבוע הוא קנה חליפה ורודה מפריז, 5,000 דולר. עכשיו כל הקהל בלוויה יוצאים מדעתם. כל האלה, החברים שלו, שותפים, ההורים, האחים, מאיפה הביאו את הרב הזה עכשיו? הרב השנוי במחלוקת. אומרים, מה זה אבא? מאיפה מצאת את הרב הזה? לא יודע, מצאת אותו בגוגל. פעם הבא, תבדוק טוב. אומרים, ממשיך. אומר, יוסלה, אהב מכוניות ספורט. אין מכונית ספורט שהוא לא חנק אותה על הכביש. אז פתאום איזה אחד צועק, היי, מה זה הנאום הזה עכשיו? תחליף נושא. בקיצור, הקהל מתחיל להתעצבן, 10 דקות הוא מדבר. יוסלה קנה, יוסלה מחר, יוסלה זה, היה לו 7 נשים, התחתן 7 פעמים, התגרש 17 פעמים. עכשיו כבר מתחילים לזרוק עליו דברים, תעוף מפה. האבא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, מה אתה מבייש אותנו פה? הזמנו אותך להגיד דברים למען הבן שלי, לא? עשית לנו בושות גדולות, אנחנו נתבע אותך. אמר לו הרב, הנה אני כבר מסיים. והדבר הכי חשוב, יוסלה הצליח סוף סוף קנה קבוצת כדורגל. עכשיו כבר כולם צועקים, בוס, זורקים עליו אחד, עגבנייה. בסוף הוא אומר, טוב טוב, אני הבנתי שאני לא כל כך אהוב פה. אני כבר הולך. רק לפני שאני הולך יש לי שאלה אחת ונסיים. האם מה שאמרתי פה עכשיו בהספד, מילה אחת הייתה שקר או שהכל היה אמת לאמיתה? היה לו קבוצה בכדורגל, היה לו מכוניות, היה לו פרארי, היה לו 7 נשים, היה לו יחטה במדריד, הוא קנה בניין, היה לו נדלן, היה לו חליפה ורודה, הוא אהב אופנה, הכל אמת, נכון? אז למה אתם כועסים? אני אמרתי את כל ההישגים של יוסלה בתקופה של 50 שנה, כל מה שהוא השיג ועמל קשות והצליח, וכולם השתחוו לו פה על ההצלחה הזאת, אני באתי ושיבחתי אותו על כל ההישגים וכל ההצלחות שלו, נכון? אז למה כולכם מתביישים וכועסים ורוצים להרוג אותי? התשובה היא, רבותיי, למה אתם כועסים? אתם יודעים למה? כי כולכם יודעים שכולכם חיים בשקר וכולכם בלוף. ועכשיו שמתיחים לכם בפנים
את כל מה שאתם רצים אחריו כל החיים, ברגע האמת שאתם רואים את הגופה יורדת לקבר, הכל ברור שזה הכל שקר. אבל בעוד יומיים תחזרו לשגרה. תמשיכו לרוץ אחרי הדברים שעכשיו כולכם מתביישים בהם. קם והלך. איזה יופי של הספד. אולי שניים, שלושה שם התעוררו להבין שהחיים זה לא פיקניק. לא תוהו, העולם לא נברא לתוהו, יש דין, יש דיין, יש תכלית, כל רגע הוא יקר מאוד. שמתעוררים, כתוב בגמרא, מוטב שאדם ילך לבית הלוויות, לבית הלוויות, מאשר לבית המשתה, לחתונות וזה. אז כולם שואלים, למה, מי רוצה חס וחלילה ללכת ללוויה, להזכרה, זה דברים של אבל. הרי מה אנחנו מברכים את האחת השני? נתראה בשמחות. כשאתה בא לנחם אבלים, מה אתה אומר? אני מצטער שאנחנו נפגשים בנסיבות האלו. אז מה, אתה צבוע? אז תגיד, אשרנו שזכינו להיפגש בלוויה של אבא שלך, משה. ישר הוא יעיף אותך לכל החיים. אבל אם אתה אומר לו, משה, אני מאוד מצטער שאנחנו נפגשים בנסיבות האלה, שלא תדעו צער, המקום ינחם אתכם, בשאר אבלי בני ישראל, מן השמיים תנוחמו. אז הוא מקבל את זה, הנה איזה חבר, איזה גבר, בעד לפה להגיד לי, נכון? אבל בגמרא כתוב הפוך. רק מה, אנחנו לא אנשי אמת, אי אפשר להגיד לבנם את האמת בפנים, הוא יהרוג אותך. הוא צריך להעמיד פנים, נו. אבל למה הגמרא אומרת שעדיף לבוא ללוויה מאשר לחתונה? מי יודע? גם החתן צריך אותנו. זה מצווה לשמח חתן וקלה. הסיבה היא, בחתונה לא מתקרבים להשם. בלוויה מתקרבים מאוד להשם. כל העורלה, כל התומעה נשברת. כשאתה רואה איך הגופה יורדת ואיך הצורכים הילדים וכולם, פתאום זה מעורר אותך לחשוב, מה אני, מה חיי, לאן פניי מועדות, עוד כמה שנים זה יהיה אני. מה באמת אני עושה פה? למה אדם נולד ולמה אדם גומר ככה, התולעים אוכלים אותו, אז גורם לך לירורים של תשובה. בחתונה, וויסקי, וודקה, ריקודים, אני יודע מה, כל הזמרים, הפוחזים האלו. אז מה, זה פורק עול. גם אדם דתי, אם הוא הולך לחתונה של כל מיני ריקודים וזה, זה משכיח אותו מהשם. מה הראיה? אני הכרתי אחד שהוא אמר לי, אני אגיד לך את האמת, אני בחתונות לא יוצא להתפלל ערבית. אתם יודעים, מיד אחרי החופה מישהו מכריז, תפילת ערבית בחוץ. הוא ישר רץ לסטייקים. אז אחד אמר לו, אתה לא מתבייש, מה אתה אדם, אתה בעל תשובה, אתה דתי, מה אתה עכשיו רץ יושב כבר ישר, תופס מקום. אומר לו, מה אני, כבוד הרב, עכשיו 20 דקות ערבית, אלה עד שהמתפללים הדתיים האלה מוצאים לך את הנשמה, בינתיים גומרים את המנה הראשונה וזה. אני לא באתי עכשיו פה להיות חסין, באתי ליהנות קצת. איך אומרים? להירגע קצת. מה רואים מכאן? כשאדם איכשהו נכנס לאווירה כזאת, פורק כל, אין מה לעשות. נחזור לאברהם אבינו, ותכף נחזור לרופא גם. אז אברהם אבינו, הוא אמר להשם, איך תהרוג את הצדיקים עם הרשעים? לא פייר. השופט כל הארץ לא יעשה משפט? מה, אין צדק, אין דין, אין דיין? אז מה השם אמר לו? מה פתאום? חס וחלילה. הסוף של הצדיקים והסוף של הרשעים הוא לא אותו דבר. אז פסוקים בתורה מפורשים, מה אתה צריך דרשנים בכלל? לא מבין, מה אתה צריך דרשנים? סך הכל תקרא את התורה, תראה איך הכל ברור. אמר לו השם, אם באמת תמצא פה, אם ימצא במקום הזה, כלומר, חמש ערים, כל עיר יש מניין של צדיקים, 5 × 10, אם יהיה 50 צדיקים בכל החמש ערים האלה, לא ימות אחד פה. אפילו הרשעים לעת עתה ינצלו מן המוות. רשעים ייפטרו מן העולם, כל אחד יקבל את מה שמגיע לו, כן? אבל כרגע אני אבטל את הגזרה. ולא היו. אז אברהם אבינו ירד ל-45. למה 45? אולי יש 9 בכל עיר, והקדוש ברוך הוא ישלים מניין, הוא גם צדיק. יאללה, יהיה 10 יחד איתך. תשלים לנו מניין, השם. אז גם לא היו 45, אז אברהם ויתר על עיר אחת. אמר, טוב, עיר אחת כבר עבודה במילא, בואו נלך על 4, נציל 4 מתוך 5. אולי ימצאו 40, לא היה, התחיל לרדת, 30, 20.
אולי יש 10 צדיקים גם לא היה. משמע רבותיי, אם בעיר אחת של מיליוני רשעים היו שם 10 צדיקים אמיתיים, לא רק הצדיקים היו ניצלים. כל הרשעים בעיר, כל אלה שהולכים ערומים ברחובות, ואלה שבחוף הים בשבת, ואלה שמעשנים בשבת, ואלה שמקללים ברחוב, ואלה שאוכלים חזיר בתל אביב ביום כיפור, כל מצעדי התועבה למיניהם, כל הזוהמה האנושית שיש בעולם, היה שווה לקדוש ברוך הוא לעת עתה, להאריך אף, ולא לתת להם את מה שמגיע להם על פי דין, בזכות 10 יהודים חרדים צדיקים שלומדים תורה וחיים בענווה וחיים ביושר ומתפללים ועושים מצוות. תראו מה זה כוח של צדיק. 10 יצילו מיליונים של רשעים. זה אנשים שוכחים, הם שכחו שהדברים האלה כתובים בתורה. ומה יהיה התודה של כל הרשעים ל10 צדיקים האלה? פרזית. לא עשית צבא. סתלק מפה, מסריח. אם הייתי יכול, הייתי הורג אותך בעצמי. פעם נסעתי לצפון, לא זוכר, באחד המקומות ראיתי על ההר שלט. בעצמי ראיתי, לא בתמונה. חרדים, תחזרו לתאי הגזים. כך היה כתוב. אני לא זוכר איפה זה היה, אולי בערך לצפת, נעריה, לא יודע איפה זה היה. מישהו שם את זה. יש עוד שלט שראיתי, שמו ברמת גן, זה ראיתי בתמונה. הגיע הזמן להחליף את אשתך ברוסיה טריה וצעירה. הגעת לגיל 50, סליחה, הגעת לגיל 50? אז כמה שמה אשתך בת 48, איך אומרים? יש לה כבר פזם. איזה בושה, איזה אנשים חלאות יש בעולם הזה. כבר לא שייך לדת עכשיו, זו, מה זה שייך דת, לא דת. בן אדם שם כזה שלט, פרסומת עם מספר טלפון. אני מה שאני לא מבין, בצד של השלט, אם אני זוכר נכון, היה כתוב שלטים אבודי. אמרתי, מי זה אבודי המטומטם הזה שמוכן שהשם שלו יהיה על שלט כזה? עדיף להחביא שזה אתה עשית את השלט הזה. מאלה אתה חמדן, רוצה לעשות כסף, אתה מדפיס כזה שלט מתואב, אבל מה אתה שם את הפרסומת שלך? בושה וחרפה. אה? יבואן. לא, זה היה שזה שעושה את השלטים. יש כזה דבר, שלטים אבודי, או שאני מדמיין? איי, איי, איי. סביר להניח שהסבא של האבודי הזה בעיראק היה כנראה איזה מקובל צדיק בבגדד. שהוא רואה עכשיו מה יצא מהנכדים שלו. מסכנים, מסכנים, מסכנים הצדיקים האלה, שאלה הנכדים שלהם. יש איזה תימני אחד, שנהיה אישה, זמר, שנהפך לזמרת. זה הייצוג של מדינת ישראל באומות. שולחים את האיש הקדוש, האישה הקדושה, לא יודע איך לקרוא לו. ופעם אחת שמעתי מישהו אומר לי, אתה יודע, בן אדם הזה, סבא שלו היה בתימן מורי. ירדו לי דמעות. אמרתי, מסכן המורי הקדוש הזה מתימן, שהיה יושב על הרצפה עם גמרא, כל היום לומד תורה, קדושה, צניעות, אהבת השם. עכשיו הוא בשמיים רואה שזה הנכד שלו. יוצא מדעתו. איזה עונש, איזה בושה, אוי לבושה, אוי לחלימה. תחשבו בהיגיון, איזה בושה זאת. אבל הנה, זה המציאות. המציאות היא כואבת. אז למה לדעתכם כתוב בגמרא הטוב שבא רופאים לגיהנום? מה אתם אומרים? אז מישהו כאן אמר את מה שאני חשבתי שנים ומה שבעצם כולם חושבים. כוחי ועוצם ידי. אני מציל חיים בזכות הכישרון שלי, בזכות הניסיון שלי, בזכות התושייה שלי. הצלתי את החולה. רינה! שלום, יוצאים לארוחת ערב היום. מה קרה, גרשון? היום היה לנו בבית חולים ניתוח מוח מסובך בזכות התושייה שלי והרעיונות שלי, הצלנו את חיי החולה. אני במצב רוח טוב.
זאת אומרת, אין השם, אין כלום, אני הכל, אני הידיים שלי, השכל שלי, חתכתי נכון, עשיתי, תפרתי, אני, חיים ומוות בידי, ככה הוא חושב. ככה תמיד חשבתי, וככה באמת כולם חושבים. אבל אני חושב היום שיש לזה תשובה אחרת. מה לא בסדר בתשובה הזאת? בואו נראה מי חריף פה. למה התשובה הזאת היא לא מספיק מספקת? רגע, לאט לאט, אחד אחד. גם יש רופאים דתיים שחושבים שהם עושים את הכסף, מה? אתה יודע כמה דתיים מרגישים שבזכות זה שהם עובדים הם מתפרנסים, אם הם לא יעבדו, לא יהיה להם מה לאכול? הרוב. הרוב ככה חושבים. מי הוא יאשים כשהוא לא יצליח? נו, אז מה אתם אומרים? למה התירוץ הזה הוא לא 100%? נו, נו, כל מה שאתם אומרים אמת, אני לא חלילה פוסל, אבל אני רוצה תשובה טובה. לא טוב. רק אמרת הרבה רופאים, זה לא התשובה. לא. עוד פעם, כל מה שאתם אומרים אמת, זה לא התשובה. לא טוב. לא טוב. כלומר טוב, אבל לא מספיק בשבילי. לא טוב. רגש. רגע, אחד אחד. לא טוב. רגע, אני לא יכול לשמוע, אני הייתי בחיל האוויר, הרסו לי את האוזניים. נו? לא טוב. רגע, אתה. לא טוב. רגע, שנייה, סבלנות, מה? לא טוב. רגע, בשביל לנחזור על השאלה. אני שנים חשבתי, כמו שכמעט כולם חושבים, שהסיבה שכתוב בגמרא הטוב שברופאים לגיהנום, בגלל שהם חושבים בזכותי החולה ניצל. כוחי ועוצם ידי, כמו שאמר כאן מישהו. הכישרון שלי, ההשכלה שלי, התושייה שלי, אני מציל חיים. לכן הוא לא נותן קרדיט לקדוש ברוך הוא, הוא ממילא השם יעניש אותו על החוצפה שלו ועל הכפיות טובה. ואמרתי עכשיו שיש תשובה הרבה יותר טובה מזה. לא טוב. לא טוב. רבותיי, חייבים אחד אחד. סבלנות. לא טוב. אתה נותן לי את התשובה. אני שואל, למה התשובה הראשונה היא לא מספיק טובה? עוד לא הגענו עכשיו לתשובה השנייה. לא לתת לי את התשובה השנייה. תגידו לי בבקשה, למה מה שעכשיו אמרתי, כוחי ועוצם ידי, בזכותי, בזכותי, בזכות זה אתה תלך לגיהנום. למה זה לא מספיק טוב? רגע, כן. לא שומע אותך. אני לא מצליח לשמוע, אולי מישהו עם קול קצת... יפה מאוד, הנה הגברת החכמה, הצילה את קריית מוצקי. מה הייחוד ברופאים? עורכי דין, שופטים, טכנאים, מהנדסים, נהגים, כולם אם ככה הולכים לגיהנום. כל אחד חושב בזכותי ניצלנו. הצלתי תאונה, הצלתי את הבניין מקריסה, חייל, מפקד, בזכותי ניצלנו בקרב. כולם חושבים זה אני, אז כולם לגיהנום, למה דווקא רופאים? מה נטפלת לרופאים? סימן של תשובה הזאת היא לא מספיק מספקת. עכשיו תנו לי תשובה יותר טובה, בוא נשמע. רגש. כן, אתה. כן. אני לא הצלחתי להבין, מחילה. מה, מישהו הבין מה? לא, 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 אנחנו שואלים עכשיו איזה תשובה יותר טובה מהתשובה הראשונה שלא הייתה מספיק מספקת, כן? לא טוב. לא, אתה עם המשקפיים. לא אתה, אתה יש לך... גם לך יש משקפיים, סליחה. לא שמתי לב. כן, הראשון פה, כן? מה? יש כמה, עורכי דין, כל מיני, כן. אני שואל עכשיו למה, למה?
לא, לא, לא. כן? רגע, הוא שם בסוף. לא. הוא גרם לא. שימו לב, רשלנות זה גם לגבי כל שאר האנשים, לא רק לרופאים. שם. נו. טוב, אני רואה שזה ייקח עד מחר. אני אתן לכם את התשובה. אני אתן לך צ'אנס אתה. לא. לא. רופא חולי עמי ישראל זה בעצם השם, לא? זה לא רופא. לא. נו, כן. יפה מאוד. כבר כמעט התייאשתי. אני אענה, רגע, סבלנות. שרופא מתחיל להיות רופא. יום ראשון בבית חולים. הוא מגיע, לובש את החלוק, נטרים, מרים לו, הדרכה, חולם, מוסקוביץ', לייבוביץ', מזרחי, לוי, כהן. הוא מתחיל להכיר את החולים, זה יש לו ככה, זה יש לו ככה, מסתכל טוב. פתאום הוא שומע מוסקוביץ' צועק, איי, הבטן, כן, אדון מוסקוביץ', מה יש לעשות שלך? כואב לי, תן לי, תביא לי תרופה, משהו נגד כאבים, רק רגע, בא לאחות, מה... הוא לא ישן בלילה מרוב צער. הוא רואה את החולים, סובלים, במיטות, צועקים. חולפת לשנה, אתה חוזר לבית חולים, מוסקוביץ' צועק, איי, הבטן, שתוק, הרקת אותי כבר, מה איתך? את רוף, נוטניקית את. יש לך מזל שאני פה ולא הרופא ההוא. בעיניים שלי ראיתי את זה. חבר שלי, הוא גר פה בירושלים, אמא שלו בברוקלין, התאשפזה. באותו לילה דיברתי לא רחוק משם, אמרו לי שהוא נמצא בבית חולים שם. אמרתי, יופי, אני קרוב, ממש קרוב, אני אלך לבקר אותו. אותו. אז הוא כבר יושב שם בבית חולים, הזדמנות, הוא קרוב אליי. באתי לשם לפגוש את החבר שלי. אני לא תיארתי מה הולך להיות בהמשך שם, כן? אמרו לי שיש לה איזה משהו, לא סכנת חיים. הגעתי לשם, אני רואה הרופא שם עומד במסדרון, מתקתק במחשב, ואז חולה צועק, חולה צועקת, אנשים, כאבים, אני אומר לו, דוקטור, הוא לוחץ על הכפתור, עזוב, אל תדאג, אומר לי, תן לו שיצעק. לא אכפת לו בכלל. נהיה אדיש, כמו שאמר, נהיה אדיש לסבל של בני אדם. איבד צלם אנוש. הרב זילברשטיין, שיחיה, אמר פעם משהו מאוד מזעזע, מאוד חכם, אבל מביא צמרמורת. מה הוא אמר? הוא אמר, הרבה מאיתנו מקבלים מעטפות בדואר. אלמנה ועשרה יתומים, בעלה נהרג, משפחה הזאת איבדה את כל ממונה, העירייה הוציאה את המשפחה מהדירה, הם ישנים באוהל, כל מיני דברים, אסונות שקורה לאנשים. האדם הזה מחפש כליה, כליה, חייב בסכנה, דרושים תורמים. אבל מה, כמה מעטפות אפשר עכשיו, כל יום מעטפות, אין לזה כסף, להוא, אין לזה סוף. אומר הרב זילברשטיין, אחרי תקופה, אנחנו לוקחים את המעטפות, רואים, קופת זה, קופת זה, יחסד ליתומים, אלמנות, ישיבות, ישר לפח. לא מבזבז דקה לפתוח את זה אפילו, רק הוא רואה שזה אסיפת תרומות, ישר לפח. אומר הרב זילברשטיין, איזה שרירות לב, אכזריות, מה הפירוש? אין לך כסף, אין לך כספים, אף אחד לא מצפה ממך עכשיו להיות דונלד טראמפ, לשלוח לכל אחד $1,000, כן? בסדר, מבינים שאתה בעצמך בקושי חי. תפתח, תקרא פרק תהילים של האלמנה הזאת. ריבונו של עולם, הלוואי שהיה לי כסף לשלוח לה, אתה יודע שאין. אני במינוס, כמו 3/4 מדינה, במינוס. מה נעשה? אין לי, רוצה לתת. אל תדאג, השם יודע שאתה רוצה לתת, ואם היה לך היית נותן ונחשב שנתת. אנוס? רחמנה פטרי. מי שאנוס, באמת השם יודע שהוא היה עושה את המצווה, הוא לא יכול. אנוס. סגרו אותו, סגרו את הכביש, כל מיני דברים שלא בידך. היית בדרך למצווה, רצית לעשות, באת, נתת צ'ק ופתאום אשתך אמרה לך, מה נתת? החשבון ריק. או, חשבתי שיש לנו כסף. רואים שבאמת רצית, נותנים לך כאילו עשית. אין לך מה לדאוג.
הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה טובה למעשה, מעלה עליו אני כאילו עשה, ככה השם אומר. אז מה אתה דואג? הרבה אנשים אמרו לי לאורך השנים, כבוד הרב, אם היה לי כסף, לא היית צריך בחיים לאסוף תרומות לדיסקים. רק מה שהיית אומר לי, איזה סכום שאתה רוצה, כל סכום שהוא היית נותן לך. אמרתי לו, אני מאמין לך במיליון אחוז. ואם עכשיו הייתי מחבר אותך למכונת אמת, ודאי היית דובר אמת. אבל שנייה אחרי שהיית זוכה בלוטו, כמו שאתה תכננת, כל התוכניות שלך היום משתנות. הוא אומר, למה, מה? מה השתנה? מה? אדרבה, עכשיו יש לי כסף, אני יכול סוף סוף לעשות את מה שחלמתי. שאין לך, אין לך יצר הרע, כי זה לא התיקון שלך. השם לא מנסה אותך עכשיו בצדקות. אם הוא היה מנסה אותך בצדקות, הוא היה עושה אותך עשיר. עשה אותך אני, כי זה לא התיקון שלך. כיוון שזה לא התיקון שלך, אין לך שום יצר הרע להיות קמצן בתרומות. כי זה לא הניסיון שלך בחיים, לא עבור זה גלגלו אותך לעולם. אם יתברר יום אחד שפתאום ברגע נהיית מיליונר, עכשיו מבינים שביום שהשם הביא אותך לעולם, הוא רצה שבגיל כך וכך תתאשר, ואז יתחיל התיקון שלך עם צדקות. וברגע שיתחיל התיקון שלך עם צדקות, השטן מיד מתביית עליך. טיפש, הרב הזה גנב, נוחל. מה אתה נותן לו? ישר. הנה, הוא אמר ככה, זה אומר ככה, לך תבדוק. ישר השטן משגע אותך. וגם שכבר באמת רצית, פתאום בא איזה אחד אחר, אומר לך, כבודה, אתה טיפש, למה אתה נותן לו? תיתן לי, בוא אליי, אני אראה לך, אצלנו יותר טוב. תמיד זה ככה. מציאות, זה לא הולך קל. יש איזה רב אחד פה בירושלים, יש לו ישיבה לאמריקאים. ישיבה לאמריקאים. ילדים אמריקאים, תיכון. תיכון או אחרי תיכון, טוב. הוא הולך 3 פעמים בשנה לארצות הברית לאסוף כספים. 3 או 4 פעמים. אשתו אומרת לו, תגיד לי בעלי, למה אתה טס רגיל, אקונומי? וואי, למה? אתה צריך לטוס בביזנס קלאס, אתה ראש ישיבה, מה זה? זה לא נעים שאתה יושב עם אנשי העם הפשוטים, ככה כמו סרדין באמצע המטוס. אתה צריך לשבת מקדימה, אתה איש חשוב, מה זה? אתה תלמיד חכם. הגמרא אומרת, צריכים לכבד תלמידי חכמים כאילו זה השם. אז למה אתה יושב כמו סרדין ככה, יושב, מקימה אותך האישה הזאת, קום, שירותים, קם, יושב, לא נותנים, זה, צעקות, ו... שב קדימה. אומר לה הרב, אשתי היקרה, כרטיס איפה שאני טס עולה $1,000. קדימה עולה 4,000. עוד $3,000 ילך לפח, אני מעדיף שזה ילך לתורה. או 10 שעות אני אשב כמו סרדין, יהיה לנו עוד $3,000 כל חודש לישיבה. מה, לא חבל לשרוף את זה? כן, אבל זה לא נכון. זה לא נכון מה שאתה אומר, מכילה. עדיין הכבוד, כבוד התורה וזה, זה לא נכון, זה מבזה את התורה. היא, איך אומרים, עורכת דין טובה אשתו. בקיצור, הדברים חלחלו. הוא אמר לה, היא אמרה לו, אתה יודע מה, אם אתה כזה עקשן, אתה לא רוצה לשלם, תלך לאל על, אתה טע שם כמה פעמים בשנה, תגיד להם שיתנו לך אם יש מקום פנוי מקדימה, בחינם. תגיד להם, אני טס איתכם קבוע. אם יש מקום, תעשו לי אפגרייד. אז היה קל, לא כמו היום. היום לנשום במטוס עולה תוספת היום. אבל אז היה חיים הרבה יותר קלים. הוא בא באמת לפקידה, אני טס איתכם כמה פעמים בשנה, כבר הרבה שנים. רק איתכם, אולי את יכולה לתת לי קדימה, אני ראש ישיבה וזה, אולי גם אז חיבדו קצת יותר רבנים. אז היא בדקה, אומרת, אתה יודע מה, באמת יש לנו כיסא? הנה אדוני, בבקשה. בבקשה, כבוד הרב. ישב קדימה, איך אומרים? תאמו, רו כי טוב הביזנס קלאס. נדלק על הרעיון, וואי, איזה כיסא, איזה יופי, מה, מגישים לי סכין ומזלג אמיתי, לא ככה פלסטיק. פעם השנייה, הוא כבר לא צריך את העזרה של אשתו. ישר הוא בא כבר לפקידה, גברת, אני טס איתכם. פעם שעברה נתתם לי, זה כבר חיוב. היא בודקת, כן, יש לנו ביזנס קלאס, נתנה לו. אומר, איזה יופי, איזה פריירים אנשים, שלנים פי 4. אני טס בחינם. פעם שלישית הוא מגיע,
המטוס מפוצץ. גברת, אין לנו, הביזנס קלאס מלא עד אפס מקום. כל מחור. לא יכול להיות, תקראי למנהל. המנהל בא, אדוני, תראה, תסתכל, המחשב, הכל תפוס. אין, אין שום כיסא פנוי. מה זה, נראה, אני נטס רק איתכם, זה לא פייר. אדוני, תאמין לי, אם הייתי יכול, אין ברירה. פעם, תשב מאחורה. הולך עבל וחפוי ראש, עולה למטוס. איכשהו עובר בביזנס קלאס מקדימה, קם איזה גביר אמריקאי, עשיר, כבוד הרב, מסתכל עליו, נעים מאוד, מיסטר כך וכך קוראים לו. או, אתה אבא של ארי? כן. הבן של העשיר לומד אצל הרב הזה בישיבה פה בירושלים, ילד אמריקאי. אומר לו העשיר לרב, זה מעשה שהיה, אמיתי, מעשה שקרה לפני כך וכך שנים פה. אומר לו העשיר לרב, אני יודע מה עובר לך בראש. אתה בטח חושב, איך יכול להיות שאדם כמוני ששולח כל כך הרבה תרומות לישיבות, לא תורם לישיבה של הבן שלי עצמו? אז הרב אומר לו, כן, קראת את המחשבה שלי. אומר, אני אגיד לך, בפעם הראשונה לפני 6 שנים, ששלחת לי מכתב שאתם צריכים עזרה כלכלית, מיד רשמתי לך צ'ק של $10,000. הנחתי אותו על השולחן, נכנס אליי ראש ישיבה אחר לבקש תרומה. הוא מסתכל על הצ'ק, שהצ'ק לפקודת הישיבה שלך, אומר לי, אדוני, סליחה שאני מתערב, אבל אכפת לי על הכסף שלך. אני במקומך הייתי חושב פעמיים אם לשלוח את הצ'ק לרב הזה. שאלתי אותו, למה, מה קרה? הוא לא ישר, הוא לא בסדר? לא יודע. אני בעיניים שלי פעמיים ראיתי אותו טס, ביזנס קלאס. אתה רוצה שהכסף שלך ילך לרב שמחפש קורסה, שורף כספי צדקה על ביזנס קלאס? זכותך, זה כסף שלך. אני לא טס ביזנס קלאס. במילים אחרות, תשנה את השם אליי. אז באמת, אומר, חשבתי לעצמי, הוא צודק, מה אני? נותן לך כסף שתטוס ביזנס קלאס? תטוס רגיל. קראתי את הצ'ק. אבל עכשיו, במו עיניי, אני רואה שזה לא נכון. שאתה נכנס לאקנה מפנימה, חכה, תן לי לתקן את הטעות שלי. שלפת פנקס צ'קים, 6 שנים, $10,000, רשם לו צ'ק, $60,000, נתן לו ביד, מחילה שחשדתי בקשרים, סליחה, אמחל לי כבוד הרב, הוא עומד להתעלף עכשיו. תודה, נורא, מאז אני אשלח לך כל שנה, אל תדאג. נכנס בפנים, ישב באקנומי, איך אומרים? זה הסיפור שהיה. מה המוסר השכל של הסיפור, מי הבין? הסיפור הזה יכול להיות יותר טוב מספר מוסר שלם שתקרא 300 עמודים. כתוב, נשים יש להם בינה יתרה. אישה יש לה חוש שישי. אתה יודע איך זה נקרא? אינטואיציה. היא מריחה אנשים. אתה מביא איזה מישהו לעשות איתו עסקה, הוא נכנס אליך הביתה, אתה חושב, זה צדיק יסוד עולם, איזה איש ישר, איזה נחמד, איזה שותף יהיה לי. אשתך רק, הוא נכנס בדלת, משה, לא מוצא לכן בעיניי. חכה רגע, מה אתה עושה? משקיע איתו בפלאפונים. זהר, אתה לא תראה דולר. אני פעם הלכתי לעשות איזו עסקה, בדודה שלי, היא אומרת לי, לא נראה לי השניים האלה. אני אומר לה, מה? היא אומרת לי, אלה שמשון ויובב אלה. לא ידעתי מה זה שמשון ויובב. אני אומר לה, מי אלה שמשון ויובב? חשבתי, זה שתי נוכלים מהחדשות. היא אומרת, מה, אתה לא מכיר סרטים מצוירים? היום היא הזכירה לי היום, בטלפון. אתה זוכר שאמרתי לך, הם שמשון ויובב? היא ריחה אותם. נשים מריחות. מצד שני, כתוב, כל ההולך בעצת אשתו נופל בגיהנום. אז מה נעשה? תגיד אתה. אז מה אתה אומר? לשמוע בכל האישה או לא? תלוי איזה הצעה היא נותנת. אם היא נותנת הצעות, קח אותי למול, לקניון, כל שעתיים, אתה יודע איפה תגמור בסוף.
אבל אם היא אומרת לך, איציק, למה אתה לא הולך לשיעור תורה הלילה? אני לא רוצה להשאיר אותך לבד, אשתי, אל תדאג לי, בסדר. אני פה עם הספרים וזה, עם הילדים. לך, לך, יש איזה רב נותן דרשה הלילה, לך! בטח שתשמע בעצת אשתך. אני אומר לנשים, כל בעל שלא קם בבוקר לתפילה, תאנשי, לא הוא. למה? אם היה לך פגישה חשובה, שהיית צריכה שהוא ילך לבנק בשבילך, או משהו, שהוא יביא לך טלפון, או לא יודע מה, היית כבר בארבע מהירה אותו. איציק, קום, עוד שלוש שעות הפגישה. טוב, תמי לישון, מה? נו, איציק, אני בלחץ. היית דואגת שהוא יצא. פעם איזה אחת באה אליי, אומרת לי, כבוד הרב, אני כבר שומרת שבת מהדרשות, אבל בעלי עקשן, דבר איתו. אמרתי לה, את בשנייה יכולה להחזיר אותו בתשובה, שישמור שבת. מה פתאום? מה? הוא לא רוצה, אפילו לא רוצה לראות את הסרט, שבת, כלום. אמרתי לה, הפעם הבאה שבשבת הוא יורד למכונית, יש להם בית פרטי, יורדים כמה מדרגות, האוטו עומד בחנייה, איכשהו בא להיכנס לאוטו ולצאת עם המכונית בשבת, תלכי ותשכבי מאחורי האוטו על הרצפה ותתחילי לבכות. יגיד לך, קומי, מה את עושה? שכנים, זה, בושות. תתחילי לצרוח, גבד! קראת, מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אם נפטר לו, קוברים אותו בבית קברות יהודי, תתחילי לצרוח, כל מה שלמדת מהסרט. אה, כבוד הרב, פדיחות. להציל חיים של בן אדם זה פדיחות, מה? אם עכשיו בן אדם, דוגמה, אישה, הייתה לבושה בשמטה, לא יודע, איזה כותונת מצחיקה, לא יודע, כל מיני דברים. היא לא הולכת ככה ברחוב, נכון? ועכשיו חס וחלילה בעלה קיבל את כיף לב בבית. איי, איי, איי. מיד, היא רצה ככה עם הלית בגדי ליצן, נכנסת למכונית, נוסעת לבית חולים, מסתובבת ככה עם מיקי מאוס על החולצה. גברת, מה קרה? בעלי קיבל את כיף לב, לא היה זמן להחליף בגדים עכשיו. נכון או לא? מי עושה חשבון בכלל? יש שאלה, ראיתי פעם בהלכה, אם אדם שחברו תובע עכשיו בפיקוח נפש והוא לא לבוש, ארום לגמרי, עכשיו הוא בדיוק במקלחת והוא פתאום שומע שהוא מעבר הכביש, צועק, הצילו בבריכה, אני תובע במלון. והדרך היחידה לרוץ להציל אותו, לקפוץ למים, זה שאתה ארום, אבל אנשים יראו אותך ארום. האם זה מצדיק, פיקוח נפש מצדיק את ביזיון הבריות? או שתיתן לו למות. מה אתם אומרים? קודם כל שלא ניפול בכאלה ניסיונות. מה אתם אומרים עכשיו? פיקוח נפש דוחה שבת. האם פיקוח נפש דוחה חילול השם? חוסר צניעות? אדם ירוץ ערום ברחוב? האם מותר כדי להציל בן אדם? אני רק קראתי את השאלה, את התשובה עד לא הספקתי לקרוא. באוגוסט אני אחזור, אולי אני אגיד לכם את התשובה. כן, אני חיפשתי איפה זה, שכחתי. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל יהיה בדברו. ערב טוב לכולן, סיימנו את ההקדמה, עכשיו התחילה ההרצאה. אתה מוכן שם עם הבטריות? מה המוסר השכל של הסיפור? יש פה עומק עצום, מי הבין? אני אגיד לכם משהו, תשמעו טוב. אתם יודעים מה ההבדל בין אדם מצליח בחיים מבחינה רוחנית לבין אדם פשוט, ממוצע, שלא מתקדם. מה ההבדל? יש שני דתיים, איציק ומשה. איציק 20 שנה במקום. ג'ינס, סנדלים, כיפה בגודל של שקל. 20 שנה לא דור... אותו דבר, אתה בא אחרי 20 שנה, נו מה עניינים איציק? ברוך השם חיים. מה למדת ב-20 שנה האחרונות? מה למדתי? מה? מה אני צריך ללמוד? מה אתה רוצה ממני? תגיד תודה שאני בכלל בא לבית הכנסת. בינתיים המשה הזה כבר נהיה כותב ספרים, טייקון, כל דבר ודבר, חיים אחרים לגמרי. איפה זה, איפה זה? מה ההבדל? מי יכול להגיד לי מה אחד הסיבות העיקריות לזה?
מה אתם אומרים? מה, מה? איזה נשים חכמות יש פה. כל הכבוד, סטעת אותי. עומק, עומק, מה פירוש עומק? הרמח"ל אומר, אדם שרוצה להצליח בחיים חייב להעמיק במחקר שכלי בכל דבר שהוא רואה. ראית עכשיו ככה, ראית איזה רשם מדבר בטלוויזיה, ראית עכשיו איזה פוליטיקאי אמר ככה, ראית נשיא חדש באמריקה, כל רגע קוראים דברים בעולם. מסתתר הרבה יותר ממה שהאדם הפשוט מבין במהלכים האלה בעולם. עץ נפל, פגע במכונית הזאת ולא בזו, כל מיני דברים, אתה כל הזמן מעיין על החיים, ככה רם, ככה חכם בן ציון אבא שאול היה אומר. הדרך היחידה להצליח בחיים ולהיות האדם השלם זה לעיין על החיים בעומק, בעיון, כל פרט ופרט. כל דבר שאתה רואה, מיד להתחיל לחקור שכלית. מה קרה פה? איך זה קרה? למה זה קרה? למה זה קרה היום ולא אתמול? הרי אם זה היה קורה אתמול, לא היה כאן שום נס. זה קרה בדיוק היום, בדיוק שזה היה צריך. מה הסיבה? מה השם רצה? למה הוא עשה את זה? זה בדיוק מה שהשם מחפש מהיהודי. כל רגע ורגע לחפש אותו. לחפש את השם. דרשו פניו תמיד. מה זה דרשו פניו תמיד? משה אמר להשם, הרי נינה את כבודיך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא תוכל לראות את פניי. מה זה שייך עכשיו? משה אמר, הרי נינה את כבודיך. והוא אומר למשה, לא תוכל לראות את פניי. כי לא איראני האדם וחי. אבל את אחוריי אתה תוכל לראות. אז יש כאלה אנשים שהבינו שהכוונה כביכול חס ושלום של הקדוש ברוך הוא באמת יש פנים וצוואר וכו'. ואז הוא אומר לו, אם תסתכל בפנים שלי, אתה לא תוכל, אתה תמות. אבל אחרי שאני אעבור, אתה תסתכל עליי מאחורה, ואז אתה תוכל עוד לחיות. מה פתאום, חס וחלילה. זה נגד 13 עיקרים של היהדות. הקדוש ברוך הוא אין לו דמות, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. אז חס וחלילה, זה לא על זה מדובר. אז מה באמת משה רצה? משה אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות עכשיו איך שאתה עושה משהו בעולם, עכשיו אני רוצה להבין למה ולאן זה הולך. ראיתי עכשיו תאונה, אני רוצה מיד להבין למה האישה הזאת נדרסה וזאת ניצלה, ומה יקרה עכשיו מכל זה? מה אתה עושה? למה המהלך הזה? למה הגוי הזה נהרג? מה הוא היה עכשיו הגוי הזה? הוא היה בדרך לפיגוע? הוא הלך להרוג יהודי, הוא הלך לרצוח, הוא הלך לגנוב. מה, למה הרקת את הגוי הזה עכשיו? אני רוצה להבין, ממה ניצלנו? הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא איראני האדם וחי, אי אפשר כזה דבר. זה יבטל לך את כל תכלית החיים. אם אדם ידע הכל מראש, אין בחירה יותר. אם אין לאדם בחירה, הוא נהפך לקוף. אני לא בראתי את העולם בשביל שבני אדם יהיו קופים. אדם חייבת שתהיה לו בחירה. ידיעת העתיד, ידיעת מה הולך להיות, מבטלת את הבחירה. אין לך בחירה, אתה כבר לא בן אדם. אתה מלאך או בעל חיים. אני לא צריך אותך פה. כל הסיבה ששמתי אותך פה זה ניסיון, כי מנסה השם אתכם. והדרך שאני מנסה אתכם, זה על ידי הניסיונות. ואם תדע את העתיד, אז איזה ניסיון יש. הכל כבר ברור מראש. אבל אחר כך יעברו שנים. אל תדאג, אתה בסוף תראה, את אחוריי אתה תראה. אחרי שזה יקרה, אתה כבר תבין למה יום אחד. אם לא בעולם הזה, אז בעולם הבא. כמו שהזוהר אומר, בזמן פטירת האדם נותנים לו לראות רשות את כל מה שראתה אינו, והוא לא הבין. כל אדם, מה שראית בחיים, תעלומה. פספסת טיסה, השידוך התבטל, נכנסת לחובות, הוא גנב דווקא ממך ולא מהשני. אתה בתעלומה, למה זה קרה דווקא לי? מה עשיתי? ממה זה? על מה זה היה? מה השם רוצה? למה הוא עשה לי את זה? זה לא פייר? כל מיני סיפורים. ובסוף, יום אחד, או אם לא בעולם הזה, אז שתגיע לעולם הבא, יראו לך בדיוק כל דבר ודבר למה קרה, כי אז כבר אין יותר בחירה ואין יותר ניסיון, ועכשיו זה זמן הדין. הכל יתגלה. האדם יקבל רשות להבין את הכל. אבל בינתיים אנחנו בניסיון. אז זה מה שכתוב, דרשו פניו תמיד, אף על פי שאתה לא יכול לדעת. אם תחקור טוב טוב טוב, תבין.
הרבה פעמים אתה רואה, למשל, אדם עכשיו פתאום מאבד את כל כספו. היה עשיר, זה, פתאום איזה מכה בבורסה, נמחק. אז הוא בלחץ, הוא במתח, הוא עכשיו חושש, מה יהיה, כל הכבוד שנתנו לי, אני עכשיו יהיה, איך אומרים? יש כאלה אנשים שאפילו במצב הזה אומרים, משתבח שמולד, אני כבר מבין למה זה קרה ומה השם רוצה ממני, ועכשיו מה הניסיון שלי. כל מיני דברים. למשל, פעם בא אליי איזה בן אדם אחד ישראלי לאמריקה, הוא היה אוסף כסף לחתן את ביתו. דופק בדלת, היה בין 45 ל-50, זה בערך היה הגיל שלו, בערך ב-50. דופק בדלת, פותחים את הדלת, כן אדוני, שלום, קוראים לי כך וכך, אני אוסף כסף לחתן את הבת שלי בבני ברק, כנס בבקשה, בוא, נשתן לך משהו לאכול, לשתות, אדם דתי, תודה רבה, שמברך אותך, תן לו מיץ תפוזים, איזה עוגה, קצת פירות, בסוף אחרי כל החמש דקות שהוא ישב אצלי במטבח, נתתי לו $20 צדקה, לא ביג דיל, לא בונים מגדלים מזה, כן? אפילו הפרחים של הקלה כבר עולה יותר. פתאום הוא אמר לי משפט כזה, תשמעו טוב. הוא אמר לי, אתה יודע כמה עולה לי כל החתונה? זה היה בערך לפני 15 שנה. היום נגיד תכפילו, בסדר? הוא אומר לי, כל החתונה, החלק שלי, כמה, מי יודע? 5,000 דולר. זהו. נגיד 20,000 שקל היום. אז לפני 15 שנה, תגיד 30,000-40,000 שקל. לא, לא בשמיים היא. ואני לא מצליח לאסוף כלום. הכל חסום. החיית אותי, הוא אומר לי. אני הרגשתי נבוך. מה החייתי אותך? אני אומר לך 20 בושה. אם היינו יכולים להחזיר את הגלגל אחורה והייתי יודע שככה העניין, הייתי נותן לך קצת יותר, לא? לא נעים עכשיו. אמרתי, מה כבר עשיתי, מה? אומר, לא, לא, קודם כל התייחסת על היפה, הכנסת אותי, הושבת אותי, נתת לי לשתות, קצת להירגע, חיזקת אותי בדברי אמונה. זה היה שווה לי יותר מהכל. ואז הוא סיפר לי סיפור. איך אומרים, גם אני הרווחתי מהפגישה הזאת. אומר לי, אתה רואה אותי? אני הייתי עשיר מאוד. היה לי חברה להייטק, בתל אביב, משרד. מזכירות, נו, מה קרה? אומר, יום אחד מופיע איזה רב אחד אליי למשרד לאסוף תרומות. הייתי באמצע פגישה עם קוריאנים, הגיעו מקוריאה, לקנות ממני משהו במיליונים, עסקה ענקית. שואלת אותי המזכירה, יש איזה רב פה אוסף כסף לישיבה? אמרתי לה, היה נגיד שעה 3, אמרתי לה, תגידי לו שיבוא ב-4, עוד שעה. אז חשבתי שהפגישה תיגמר עד אז. אנחנו יושבים, והדלת קצת פתוחה. איך אומרים? 4:00, הוא נכנס. כאילו עמד ליד הדלת. לא יבוא 4:05, 4:15. איך אומרים? 4:00, הוא נכנס. השתגעתי. העלה לי את הסעיף. עוד פעם המזכירה באה, צעקתי, מה הוא מנדנד ככה? אמרתי לו שאל, הוא חייב לבוא בדיוק, תגידי לו שאנחנו עכשיו עסוקים פה, עד שנגמור את הפגישה. אז היא הלכה אליו, סליחה, נזכרתי, הוא אמר, אני יצאתי, יצאתי אני, אמרתי לו, כבוד הרב, אמר לך, עוד שעה לא התקבלתי בדיוק, אנחנו באמצע פגישה, נו. אי אפשר לעבוד ככה. והוא אמר לי, סליחה, חילה, אני פשוט הייתי פה כבר בשכונה, אין לי מכונית וזה, אז חיכיתי פה למטה. טוב, תבוא שנגמור. ונכנסתי חזרה לפגישה. אומר, כבר חותמים את הניירות, העורכי דין, המסמכים וזה, הכל כבר עומד להיגמר, עוד דקה שתיים, מיליונים של דולרים נכנסים לי לחשבון. פתאום הקוריאנים מתחילים לדבר בקוריאנית. פתאום אני לא מבין מה הם אומרים, מה, מסתכל, אני כבר קורא בשפת גוף, משהו פה לא בסדר. שורא, הוא קורא, שואל את העורך דין. פתאום הוא אומר, רק שנייה, אנחנו צריכים לעשות שיחת טלפון, יוצא החוצה, מתקשר לקוריאה, ועוד כמה דקות, חוזר פנימה, העורך דין אומר, we sorry, mister, יש איזה משהו שצריכים לברר, אנחנו לא יכולים לסגור את העסקה היום.
אספו את הכל, יצאו. כמובן, העסקה התבטלה, הם כבר לא חזרו, ומאותו רגע, כל העסקאות שלי התבטלו. כל מה שאני עושה, מפסיד. משקיע פה, מפסיד מיד. משקיע פה, מפסיד. קליינט בא, מפסיד אותו. עד שהפסדתי הכל, ונשארתי בלי כלום, $5,000 לחתן את הבת שלי, אין לי, ואני לא מצליח לאסוף שבועיים כבר. תראו מה זה, יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. זה מוסר השכל לחיים. אתה שומע כזה דבר, אתה אומר, תראה מה זה. השם הפך את החיים שלו 180 מעלות בשביל שנייה שהוא ביזה את הרב. יש היום פלגמטים בלי סוף פה באינטרנט, מקללים רבנים, ממציאים עליהם סיפורים. תאר לך מה יהיה הסוף של האנשים האלה. מיליארדים של שנים הם לא יגמרו לשלם על מה שהם עושים. מיליארד, הקדוש ברוך הוא לעולם לא מוחל על כבוד התורה. לעולם. כל הכתבים, כל העיתונים קוראים לעצמם חרדים, כותבים לשון הרע על רבנים, על ראשי ישיבות, על אנשים צדיקים. אני כבר לא מדבר על העלילות שהם ממציאים ומשנים ומוסיפים שמן ומלח ופלפל הסיפור ו... בשיטה. אוי להם יום הדין, אוי להם יום התוכחה. כל כתבה מטופשת שקיבלו עליה איזה 200-300 שקלים, תעלה להם ב-300 שנה של יצורים. זה בכלל לא הגזמה. הקדוש ברוך הוא לא מוחל על כבוד התורה כהוא זה. אין על זה מחילה, זה לא צחוק. אפילו החכם אומר לך, אני מוחל לך, בכלל לא מזיז לי מה שקיללת אותי וזה. הוא יכול למחול לך, אבל השם לא מוחל לך, מה פתאום זה כבוד התורה, מה? חכם שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. זה לא צחוק, מה זה פה? זה לא כבודו, זה כבודי. יש לך בעיה איתי, לא איתו. אם אתה מבזה נציג של חברת מייקרוסופט, בטלוויזיה ביזית אותו לעיני כל העולם, עם מי יש לך עסק? איתו או שיש לך עסק עם ביל גייטס? ביל גייטס כבר יקבור אותך, אל תדאג. הוא ימצא אותך וידאג שלא יהיה לך יום אחד טוב בחייך. התעסקת עם הבן אדם הלא נכון. קל וחומר בן בנו של קל וחומר מיליון פעמים שאתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא. רק מה? אצל הקדוש ברוך הוא המכות לא באות מיד. הוא מערבל את הכל בצורה כזאת שהכל ייראה כטבע. לטוב ולרע. אדם לא מקבל מיד עונש. אדם לא מקבל מיד שכר. אם היו מקבלים מיד עונש או מיד שכר על כל פעולה, כולם היו צדיקים. אף אחד לא היה מעיז לקבל עונש. איך שאתה מדליק סיגריה בשבת, מתפוצץ לך היד. איך שנכנסת לאיזה בר במקום לא כשר, הרגליים שלך השתתקו. אז בטח, אז כולם מבינים שלא מתעסקים עם השם. מי יהיה רשע? מי יהיה רשע? בחורה תלך בחוסר צניעות ברחוב, עלתה על מוקש. יש מדינה בעולם, דרך אגב, שזה קורה לנשים, מי יודע? אתם קרובים, אתם באזור. ערב הסעודית, איזה מישהו אמר לי שבאחד החופים בערב הסעודית, יש שם כנראה איזה חוף, יש חול, הם שמים מתחת לחולות מוקשים. שיש, בחוף של הנשים, יש נשים לחוד, גברים לחוד. עד כדי כך הם פנאטים בצניעות, שבחורות שהולכות עם בגד ים בחוף של הנשים, לא במצד של הגברים. יעני, איך את מעיזה להסתובב ככה עם כזה בגד במקום פתוח, שמים לה מוקשים, אומר כל כמה זמן פתאום מתפוצץ להם איזה רגליים או משהו. עד כדי כך. אז אם היה ככה העולם, כל אחד שהולכת לא צנוע מיד פיצוץ, כל אחד שמחלל שבת מיד זה, כל אחד שדיבר לשון הרע על המקום מפסיד מיליונים, כל אחד שגנב מיד מפסיד כפול, כל אחד שנתן צדקה מיד הרוויח כפול, איזה מין עולם היה? מהשנייה הראשונה שקין הרג את אבל, כולם היו רואים את הסוף שלו, עוד אחד הרג מישהו, ראו גם את הסוף שלו, כולם הבינו. אין שום בחירה, זהר לא לעשות איזה משהו נגד האל. כולם ככה, מגיע שבת, כולם עומדים דום. אפילו הערבים, מוסטפה, ואין אינטק, שבת.
מה לנו ולשבש? לא יודע, ראיתי כמה יהודים התפוצצו, הדליקו סיגריה, אני לא זז. כל העולם היה ככה. אז מה השם, מה אתה רוצה שהשם ייתן ניסיון ובעצם זה לא ניסיון? לכן הקדוש ברוך הוא לא מראה צדק בעולם, הכל מרובל. פתאום אתה רואה צדיק סובל, פתאום אתה רואה רשע חוגג. אבל הקדוש ברוך הוא כתב בתורה את כל האמת. זה אנשים לא יודעים כי הם לא מלומדים, הם בורים ועמי ארצות. רוב החילונים בעולם מעולם לא קראו את התורה אפילו פעם אחת בחייהם. פעם אחת אפילו לא. אני מבטיח לכם שעם כל השני מיליון דיסקים שחילקנו, עומדים לחלק עוד 500,000 עכשיו, עם כל מה שחילקנו עד היום, אם כל החילונים פה במדינה היו קוראים רק פעם אחת, רבע מהתורה, לא צריך את כל התורה, רבע, הייתי נותן להם כמה פרשות לקרוא, פעם אחת היו משקיעים 5-6 שעות, קוראים איזה כמה פרשות בתורה, לא היו צריכים בחיים, לא דיסקים ולא ספרים ולא דרשנים ולא מוסר ולא כלום, הכל בתורה. רק לקרוא את התורה, זהו. עברית, רוסית, פרסית, אנגלית, ערבית, כל שפה שאתה רוצה. אותה תורה. רק תקרא את התורה פעם אחת בחיים, במיוחד את ספר דברים, אתה מקבל הלם. איפה אני חי? איך בכלל העזתי לערער? יש בורא לעולם, יש אמת, התורה אמת, לא אמת. אוי לבורות ואוי לטיפשות שלי. מספיק שאתה קורא את פרשה אחת, תזריע, מצורע, כל הפרשות האלה של ספר ויקרא. אתה רואה עשרות של דברים כאלה מוזרים. איזה בן אדם בשר ודם היה ממציא את זה בכלל. קח את הדם, תשים פה לכהן, תשים לו ברגל, תיקח מהבהמה דווקא את החתיכה הזאת, תיתן את זה לכהן, ואת זה תשרוף ככה, וזה אתה יכול להשאיר עד שעה כזאת, אבל אם תשאיר את זה עד לפה, תצטרך לשרוף. מי מרוויח מזה? איזה אדם היה ממציא כאלה חוקים? מה יוצא לי מזה? שרק יסנאו אותי ורק יגידו שאני משוגע ואני נתתי חוקים מוזרים. מי ירצה בכלל ללכת אחריי? אלא מה? ראו בני ישראל שקיבלו את התורה במעמד פומבי לעיני מיליוני עדים. לכן הכל ברור ופשוט. מה? יש לערער? אנחנו הדת היחידה מכל הדתות של הבלוף שבאו אחר כך שהתחילה לעיני מיליוני עדים. אף דת בעולם, מתוך 80,000 דתות וכתות, לא התחילו עם יותר מבן אדם אחד. אסלאם בא מוחמד, סיפר סיפור, אין עדים. נצרות באה מרי, סיפרה סיפור, אין עדים. בודהיזם, בא בודה, סיפר סיפור, אין עדים. קרישנה, בא בן אדם, סיפר סיפור, אין עדים. כל שאר הכתות, מישהו המציא משהו, אין עדים. עניין של אמונה, אתה רוצה להאמין, תאמין. יהדות, לא צריך לספר כלום. עמדו מיליונים ושמעו את משה והשם מדבר, והם קוראים על עצמם בספר. ראית, שמעת, הוצאתי אותך ממצרים, עשיתי לך ניסים, אני מוריד לך מן. אחד מהפרטים לא היה נכון. היו אומרים, סליחה אדוני, לא יודע מי הבאת לנו את הספר הזה, אבל הרבה מהדברים שכתובים כאן לא קראו לי. אני לא ראיתי צפרדעים ממצרים, אני לא ראיתי את הים נפתח. אני לא ראיתי את פרעה וחילו טובים בים, אני לא ראיתי את הדברים האלה. אני לא רואה מן יורד מהשמיים. כאן כתוב דברים שקוראים לי. עכשיו, לפני שעה היה צריך להיות מן, נכון? כאן כתוב שאני מקבל מן כל יום. איפה? כאן כתוב שכל מי שהלך לעבודה זרה, השם ישמיד אותו. הנה, לא נכון, הנה, כל אלה שבעבודה זרה הם עומדים פה. כאן כתוב שאתה, משה, דיברת עם השם ואנחנו שמענו. יש כאן מישהו ששמע את השם מדבר? אחד היה מרים את היד, אומר, סליחה, אני גם עומד פה, לא שמעתי את השם מדבר. כאן כתוב, כל עם ישראל שומעים את הקולות, רואים את הקולות. אני לא ראיתי, אני לא שמעתי. נגמר, מיד התורה הייתה מתבטלת, כי זה שקר. אם זה מבורא עולם, אין טעויות. טעות אחת בתורה, אף אחד לא היה מקבל אותה בכלל. אם הייתי עכשיו מביא לכם ספר, רבותיי, אני הנביא. הנה, בורא עולם נתן לי ספר במדבר. כולכם חייבים לשמוע בקולי, תעתיקו ותתחילו ללכת אחריי. היה אומר היהודי היקר פה, טוב חכה, בוא נבדוק מה כתוב, היה פותח. אומר, אני השם אלוקיכם אשר הבאתי אתכם מיפן לקריית מוצקין, להיות לכם לאלוקים. היה אומר לי, מחילה כבודו, אבל אני בחיים שלי לא הייתי ביפן. איך זה יכול להיות שזה מבורא עולם? מישהו כאן היה ביפן? יש כאן מישהו באמת היה ביפן? מאות אנשים, אחד לא היה ביפן. אתה היית? הרסת את כל האלה. לא היית אמור להרים את היד. בסדר, לא נורא.
מאות אנשים, אחד היה ביפן. אז איך הייתם מסכימים עכשיו ללכת אחריי ואחרי הספר שלי, אם כתוב שכולכם הייתם ביפן, והביאו אתכם לכאן על כנפי נשרים, והרגו את היפנים שרדפו אחריכם? יש כאן מישהו שהיה מסכים להיות דתי? יש כאן מישהו שהיה בכלל תורח לקרוא את המשך הספר? אולי מסקרנות. אתם מבינים את ההבדל בין יהדות לשאר הדתות? נחזור לפתיחת הערב. אם יש אסונות פה במקום, השם אומר פה משהו. סתם לא קוראים דברים. הגמרא אומרת, אין איסורים בלא חטא. הרבה פעמים אני אומר את זה, במיוחד באמריקה, קוטלים אותי בתקשורת בלי סוף. מי גילה לו? מי שם אותו לדבר בשם השם? מאיפה הוא יודע למה הקדוש ברוך הוא עושה דברים? למה אנשים מדברים? פשוט מאוד, בורים ועמי ארצות. בחיים לא קראו את התורה, קוראים לעצמם רבנים. אוי לבושה, אוי לחלימה. מפחות 100 פעמים כתוב בתורה שהשם עושה הכל כתגובה למעשינו. אין פעולה אחת שהוא עושה מעצמו, כלום. הכל תגובות, לטוב ולרע. אם תלכו בחוקותיי, עוד מעט מגיעים פרשת בחוקותיי, תראו מה כתוב שם, תזכרו. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי ברכה בארץ, וחרב לא תעבור בארציכם, הורדפתם אחרי אויביכם ונפנו לפניכם לחרב, הגוי אשר בקרבך ירד מטה מטה, ואתה תעלה מעלה מעלה, פלסטינאים התעדו, לא יהיה להם קיום, בגלל שאתם שומעים בקולי. ומה כתוב מיד אחרי זה? ואם לא תלכו בחוקותיי, כל הכללות שבעולם. הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. הם ירדפו אתכם, ואתם תברחו. אפילו כשהם לא רודפים אחריכם, תחיו בפחד. והשלחתי עליכם בעלה. כולם חיים בבעלה, מה השאלה בכלל? כל מקום צריכים לבדוק לאנשים בתיקים, ערבי עולה לאוטובוס, כולם רועדים, מתחילים לקרוא תהילים. ערבים מעלים את מפלס התהילים. איך שעולה לאוטובוס עם מעיל בקיץ, כל הנשים הדתיות שיר למעלות. בזכותו קוראים תהילים. שומעים מה הולך פה? כל זה כתוב בתורה, רבותיי. אני פעם אמרתי כמה דברים, גם פה שחטו אותי. מה? אני אזכיר לכם. לא מפחד מהם. הם לא מנהלים את העולם. לעולם יש בוס אחד. כתבתי ואמרתי בדרשות... פחית קולה, אני בכלל לא מבין עד היום מה הם רצו. אני אגיד לך על דברים יותר גרועים. אמרתי ש... אני אחזור לכם בקצרה על מה שאמרתי. אולי גם אחת לתמיד הם יבינו מה שהם לא רוצים להבין. אמרתי ש... יש היום מגפה של מחלת הסרטן בעולם. זה לא היה לפני 100 שנה. זה בקושי היה. אני זוכר שהייתי ילד פה בבית ספר, היו שולחים אותנו למבצע הקש בדלת, לפני 40 ומשהו שנה. בקושי היה כמה מאות חולים בכל הארץ. בקושי. הייתה אגודה אחת מטפלת בכולם. היום יש לך עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים. כל כמה אנשים שאתה מכיר, אחד מקבל את המחלה. נשים, סרטן השד, אחד מ8 בעולם. יש קרוב ל3.5 מיליארד נשים בעולם. אחד מתוך 8, מדובר כאן על כמות של קרוב ל400 מיליון נשים עם סרטן השד בעולם. איך נשים לא יחיו בלחץ, כל יום צריכים לבדוק, כל יום אוהב. אני חושבת שקיבלתי את זה, וואו, השם ירחם, דודה שלי, סבתא שלי, שכנה, חברה, כולם חיים בפאניקה. איך לא? כמות מקרה הסרטן הכי שכיח אצל נשים, סרטן השד. הסרטן השני בשכיחותו, סרטן הרחם. הסרטן הכי שכיח אצל הגברים, סרטן ההרמונית, פרוסטייט קנסר. שלושת הסרטנים הכי שכיחים באברי המין. יש יהודי שיסתכל על זה ויגיד, הקדוש ברוך הוא שולח פה מכה, הוא לא מרוצה מהצניעות, ממה שקורה היום בעולם. ויש יהודי שיגיד מקרה, טבע. מקרה. לא מאמין שזה מהשם. זה קורה כנראה, הסלולר פון, אולי זה מה שגורם.
אולי מהטלפונים נהיה סרטן, אולי מהמחשב, אולי מהקווי חשמל, בסדר. כל אחד שיאמין מה שהוא רוצה. אני לא אומר מדעתי, אני אומר מה שכתוב בגמרא, בתורה. אין איסורים בלא חטא. זה כלל ברזל ביהדות. כל מי שחושב שאדם סתם נהיה חולה, הוא כופר והוא לא יכול לקרוא לעצמו דתי. הוא יקבל על זה עונש אם הוא מגדיר את עצמו כדתי. הוא שקרן, הוא לא דתי. בן אדם שחושב שהוא נהיה חולה בגלל שהוא היה חי באיזה עיר מסוימת וכך וכך קרה, זה שטויות. הגמרא אומרת, יש רק מחלה אחת שאתה יכול לקבל במקרה, שזה באשמתך. הכוונה לא, מה? צינים ופחים, התקררות. הלכת בלי מעיל, רוח, גשמים, רוחות, התרטפת, לא התלבשת כרוגן, התקררת. זה אשמתך. גם אם אתה צדיק כמו שרבנו, תהיה חולה. למה אתה לא לובש מעיל? בסדר. אז הגמרא אמרה לנו, יש מחלה אחת שזה טבע. כל שאר המחלות, אך ורק ממני. איפה זה כתוב בתורה, מי יודע? כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. פסוק מפורש. מחלות אני שם. מחלות אני מוציא גם. אני השם רופאך. נכון, יש את הרופא הזה ואת הרופאה הזאת. הם השליחים שלי. אם אני ארצה להציל אותך, הרופאה הזאת תזיז את היד ימינה. ואם אני רוצה להרוג אותך, פתאום יחליק לעסקים. ואתה תמות. או שיתאז תיגע במקום הלא נכון. או שהיא תעשה הכל כמו שצריך, ותמות מחיידק בבית החולים. איך אמר פעם איזה רופא? הניתוח הצליח והחולה נפטר. אז כולם לא הבינו מה הוא מתכוון, מה הוא שותה זה? איך ניתוח יכול להצליח והחולה נפטר על שולחן הניתוחים? הרופא רצה להציל את כבודם. אנחנו עשינו הכל לפי הספרים. לא היה התרשלות, לא פיקששנו, לא טעינו, נתנו את הטיפול שכתוב בבית ספר לרפואה. מה אנחנו יכולים לעשות שבבית החולים יש חיידקים? והחולה הזה היה זקן או ילד קטן, ומערכת החיסונית שלהם לא חזקה, של הזקנים ושל הילדים הקטנים, והחיידק הרג את החולה. לא, הוא לא מת מהחסימה בלב, פתחנו את החסימה, עשינו מעקף, סגרנו, הכל היה בסדר. 20 דקות אחרי זה, הוא מת מחיידק. כל הזמן קורה. מי שיש לו איזה בעיה, תעשה את כל מה שאתה יכול לא ללכת לבית חולים. בית חולים לבד, הכניסה לשם, זה סכנת נפשות. אתם יודעים כמה חיידקים יש שם? מכל מיני דברים שם? אדם בריא או בבעיה שולית שמגיע לבית חולים, יכול בגלל זה למות. עצם זה שהלך לבית חולים. אם אין ברירה, אין ברירה. נו, מה, מה, תחכה בבית ותמות? אבל אם זה משהו שאפשר להסתדר בלי בית חולים, עדיף. למה? בבית חולים זה מקום מועד לפורענות. אז כתוב מפורש בתורה, אין איסורים בלא אבון. עיניכם הרואות כל אשר הלך אחר בעל פאור, ישמידו השם מקרבך. מי שהלך אחרי אלוהים אחרים, מחקתי אותו מהיקום. מחלל שבת מות יומד ונחרטה הנפש האם ישראל, אני קוראת אותו מעם ישראל. אם הוא מת צעיר ואין לו עולם הבא, זה לא בגלל שלא אהבתי את העיניים שלו, או שהוא היה נמוך מדי, מה פתאום? רק בגלל מעשיו. פסוקים מפורשים. התחלתי להסביר, כתוב, דרשו השם, בהיותו קרוב, בהימצאו. בקשו פניו תמיד. אדם צריך לבקש את השם כל רגע בחייו. שבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. גם כשאין אסונות חייבים להתחזק. קל וחומר שרואים חס וחלילה כל כך הרבה צרות מתגברות, כמו שכתוב בתורה ובגמרא, עוד לא התאוששת מהצרה של הבוקר, כבר יש לך צרה חדשה בערב. פסוקים מפורשים. ונאספתם אל עריכם, הארץ תצטמצם, והאויבים שלכם יעלו מעלה-מעלה, וירדפו אתכם בכל העולם. יש פרשה אחת בתורה שמתארת שואה. זה עוד אחד שאמרתי וקטלו אותי בתקשורת. כמובן, כל מה שאני אומר, הם תמיד מסלפים כמה מילים, ואז הם הורסים את כל הסיפור. אני פעם דיברתי על החוצפה
שיש לאלה שעורכים פה את המוזיאונים, יד ושם ואחרים, שמים שם מאות תמונות של נשים יהודיות ערומות לגמרי, דקה לפני ששרפו אותם למוות. אמרתי, עם זה שערך את, את המוזיאון, אם האישה הזאת הייתה אימא שלו, או אחותו, או בת שלו, שלפני ששרפו אותה, הפשיטו אותה, ושמו אותה וצילמו אותה, הוא היה שם את התמונה שלו במוזיאון, שמיליון אנשים בחודש יראו אותה, בעד כסף הוא לא היה מוכן. הוא אומר, לא נורא, לא נורא, שים את התמונה של אימא שלך ככה, כל יום תקבל 100 דולר. השתגעת, אני אמכור את אימא שלי בשביל 100 דולר? ניתן לך 1,000 דולר, שתוק. זה חשוב, זה היסטוריה. הוא לא היה מוכן בשביל 1,000 דולר. אם הוא בן אדם, גם בשביל מיליון דולר הוא לא היה מסכים. מי נתן להם רשות לשים תמונות של נשים דקה לפני שהם ישרפו סמים? ואז התחלתי להסביר איך הגיעו התמונות האלה היום, שהן מפוזרות בכל העולם. איפה זה בא? עם מח שימם אלה הנאצים, הם היו מצלמים הכל. כל מה שהם היו עושים, מצלמים, מתעדים הכל. לא לשכוח, זה לא עולם כמו היום, אתה שולף את הטלפון והכל מצלם בשנייה ווידאו. זה עולם היה מאוד פרימיטיבי, מצלמות זה היה, ומצלמות וידאו היה לשים גלילים, זה לא היה כמו היום. אתה יודע לכם לפני 70 שנה, לא היה בקושי את הדברים שיש היום. זה לא היה קל לצלם את הסרטים שהם צילמו. אני ראיתי פעם סרט נאצי שעה, בשחור לבן, על חיי היהודים לפני השואה. הם עשו סרטים, הם עשו חקירות על היהודים, לפני שהם התחילו איתם, ידעו עליהם הכל. ידעו את ההבדל בין דתיים לבין חילונים, לא היה הרבה חילונים, אבל ידעו את ההבדלים. ידעו את ההבדלים בין חסידים לליטאים, בין דתי כזה לדתי כזה, בין המשכילים. יש מדינות שהיה הרבה חילונים, אבל למשל בפולין כמעט כולם היו דתיים, חסידים. הסרט מראה לך איך היהודים מתנהגים, כמה הם מתרחצים, מה הם עושים, מה הדת שלהם, מה זה מנהג הכפרות, כל מה שרק אפשר היה כדי להדליק את העם נגד היהודים, הם היו עושים סרטים. אז אני הסברתי פעם שהם באו לצלם את הנשים, אז היו שני סוגי נשים, היו נשים דתיות ונשים חילוניות, כמו היום. עכשיו, גם אישה דתייה, לפני ששורפים אותה, היא גם כן בלחץ. מי רוצה למות? אף אחד לא רוצה למות. רק ההבדל היה שהדתיות ידעו, אנחנו נמות, נשרף, נמות על קידוש השם, כתוב בספרים שאנחנו הולכים לגן עדן. הורגים אותנו כשאנחנו יהודים, אנחנו שומרות מצוות, מבזים אותנו. אז כשהם באו לצלם אותם, הם חששו לצניעות. לא רצו שיהיה תמונות שלהם בעירום, נשים דתיות. אז הם הצטופפו כולם ככה, כדי שלא יוכלו לראות אותם, סיבבו את הפנים, אז הם לא היה להם על צלם, כי הם כולם הצטופפו. אחר כך שבאו למסכנות האלה החילוניות, שהן כבר היו מיואשות, שהם עומדים להרוג אותם, אז כבר הראש שלהם לא תפקד מסכנות. הם לא מבינות עולם הבא, תורה, קידוש השם, לא היה להם את זה בראש. אז עמדו ככה בייאוש, והכלבים האלה באו וצילמו אותם, ושמים את זה היום במוזיאונים, זה כל מה שאמרתי. למחרת שמו בו כותרת בעיתון. הרב הפופולרי מהאינטרנט טוען, הנשים החילוניות הצטלמו בעירום עבור הנאצים. זה היה הכותרת. זה עיתונים פה בארץ. שמעתם איזה מפלצות, נבלים? כביכול, שאני אמרתי, החילוניות צעקו, היטלר, בוא בוא, אני פה, צלם אותי. ככה הם מציגים את זה. מה? בטח שידעו, זה שנייה לפני שהכניסו אותם לתאי הגזים, עמדו הרי הפשיטו. הנאצים, אם מי שמכם קצת קרא היסטוריה, הם העמידו את הגברים לחוד ואת הנשים לחוד. אמרו להם, תורידו את כל הבגדים ותתלו אותם על המתלים. היה במתלים, היה מספרים. כל אחד יתלה את הבגדים שלו על מספר ותזכרו את המספרים כשתצאו מהמקלחות, אתם תוכלו לקחת את הבגדים לפי המספר. ככה היו אומרים להם כדי שירגעו. אבל בספרים היה כתוב שאלה שניצלו, יש כאלה שכן ניצלו, בסופו של דבר לא מתו. הם אומרים, כולנו ידענו שלא יוצאים משם, כי ראינו את האש יוצא מהארובות בלי סוף, עשן, עשן, וריח של גופות גם. היה שם ריח של גופות. מה? נכון שמבחינה פסיכולוגית, גם אם אתה רואה שעכשיו יורים בכל החברים שלך ועוד מעט יגיעו אליך, אם אומרים לך איזה מילה שנותנת תקווה, אתה נאחז בזה. אתה תחכה פה, איתך נראה מה נעשה. אז כבר יש לך תקווה, אולי אותי לא יארגו. אז זה כבר נותן לך כוח לרצות לחיות.
נכון, זה טבע האדם. בסופו של דבר, היה שם קבוצה של בחורי ישיבה. שם גם קראתי את הסיפור, בעקבות הם שמו פרוכת. כמו שיש כאן פרוכת על הארון, הם לקחו פרוכת מבית הכנסת, שמו את זה בדלת לתאי הגזים, ועל הפרוכת היה כתוב, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. והם היו צוחקים. אומרים, הנה, הנה, אתם הולכים להשם. צוחקים. אז איזה בחור אחד בן 17, בחורי ישיבה, אמר לחברים שלו, רבותיי, כל החיים שלנו למדנו גמרא, קידוש השם, למות על קידוש השם. למה כולכם עם פרצוף עצוב? אתם מאמינים בגמרא או לא מאמינים? מאמינים, בטח מאמינים. אז אם עכשיו שולחים אותנו לגן עדן, אז למה כולכם עצובים? בואו נתחיל לרקוד. תחשבו עכשיו, קבוצה של בחורי ישיבה בלי בגדים, עשו מעגל והתחילו לשיר, אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. אלה הגרמנים, יימח שמם, הם ראו כזה דבר, הם התחילו להתבלבל. מה עכשיו אלה התחילו לרקוד? התחילו לצרוח, שקט, זה, אפשר, יורה באוויר. ממשיכים לרקוד. אז אמר לו המפלצת, אם לא תפסיקו, אני רב בכם. אמרו לו, מה, אין שום בעיה. במילא כבר הרקתם אותנו, מבחינה מנטלית. תהרגו לנו את הגופות, תעשו לנו טובה, אנחנו רק סובלים. יאללה, תהרוג! כבר הם מיואשים, איזה חיים האלה. תעד רבה, תראה בי. אז הגרמני לא ידע מה לעשות, קרא למפקד, שקרא למפקד, שקרא למפקד. התחיל להיות שם ויכוחים, מה לעשות איתם? פתאום המפקד הגדול אמר, אתם לא תמותו היום. פרינציפ! לכו תתלבשו כולם. כי ביכול הגרמני הבין, אתם אומרים שאנחנו עושים לכם טובה? לא תמותו היום. שליש מהבחורים האלה ניצלו בסוף המלחמה. הם כבר היו כולם המעבודים. לא יודע למה השני שליש האחרים לא ניצלו. אולי אלה שרקדו באמונה אמיתית, אולי ניצלו. אני לא יודע, זה רק השם יודע למה. אבל שליש ניצלו. מהישיבה הזאת שליש ניצלו. והם העידו על הסיפור הזה. הבנתם? או על הבקבוק קוקה קולה. מה זה בקבוק קוקה קולה? אתם שמעתם את הסיפור בתקשורת? פעם אני דיברתי על צניעות. אז אני אמרתי, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם איך שברא אותו, וברא את האישה איך שברא אותה. יש הבדל אחד מהותי בין אדם לבין בין זכר לבין נקבה. אצל הזכר אי אפשר לדעת על ידי שמסתכלים בגוף שלו אם הוא היה עם אישה אי פעם בחייו או לא. עכשיו אתה רואה אותו, היא באה עכשיו, אומרת לו, תגיד, משה, לפני שמתחתנים, היית פעם עם אישה אחרת לפניי? הוא אומר לה, מה פתאום? אין לה דרך להוכיח. היא צריכה להאמין לו, זהו. אדם בא לאישה, אומר לה, תשמעי, לפני שמתארסים, אני רוצה לדעת, היית פעם עם גבר בחייך? אם כן, אני לא רוצה אותך. אני רוצה אישה שלא נגע באף אחד. היא לא יכולה להגיד לא. אם היא משקרת, זה יתגלה. עוד שבועיים הוא התחתן, הוא יתגלה, מקח טעות, השידוכים יתבטלו. אפילו גט לא צריך, זה מקח טעות, זה המהות. אז היא חייבת להגיד את האמת. זאת אומרת, השם עשה שאישה לא תוכל להחביא את עברה בעניינים אינטימיים. זו היה הדרשה. הוא עשה אצל האישה סימן היכר בגוף, כדי שהגבר ידע אם הוא הראשון בחייה או לא. למה? כי זה מאוד חשוב. לא סתם קוראים לבעל של אישה בעל. המילה בעל יש לה כמה משמעויות. א', בעל הבית. הוא נותן לה כסף, קונה אותה. לא סתם נותנים טבעת. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, והיא צריכה להסכים, היא מקבלת את המתנה, היא נקנתה על ידו. זאת אומרת, יש כאן קניין. זה דבר אחד, לכן קוראים לזה בעל. דבר נוסף, המילה בעל זה מלשון בועל. יחסים אינטימיים, הוא צריך להיות זה שבועל אותה לראשונה בחייה. ולכן קוראים לו בעל. אם היא כבר הייתה עם מישהו אחר, אז הוא היה בעלה, לא הוא. זה כבר בעל השני. אבל הבעל הראשון זה היה מישהו אחר. לכן השם עשה סימן היכר. ואז נתתי דוגמה לתומי. לא חשבתי שהאנשים פה כל כך רשעים בתקשורת, שיסלפו את זה לגמרי. אמרתי, זה כמו שאתה הולך בסופרמרקט ואתה רוצה לקנות איזה בקבוק שתייה. אתה רואה, יש עליו בפקקים טבעות. אם כבר מישהו פתח ושתה, נגיד, פתח מהבקבוק, אז הטבעת נפרדת.
אתה לא צריך לשאול עכשיו, תראה לי במצלמות עם כל הבקבוקים פה הם חדשים. אולי יש איזה בקבוק משומש. אתה לא צריך לדעת, יש סימן היכר בבקבוק. אם הבקבוק נפתח, רואים. ככה, השם עשה אצל אישה. כתבו כותרת. משווה נשים לפחית קוקה קולה. אפילו אני צחקתי. פה גם אני כבר התחלתי לצחוק. אמרתי, כל כך מטומטמים בשביל לעשות כותרות, מה הם עוד יכתבו? אפילו אמנון לוי הכופר בתוכנית שאל אותי על זה. ראיתם את זה או לא? גם אותו צילמנו. חייבים, אין ברירה, אי אפשר לסמוך עליהם אלה. באמצע הדרש, באמצע הרעיון, הוא פתאום קלט את המצלמה. זה אבי שהיה עם המצלמה הזאת, בפינה של האולפן, וצילם. בהתחלה הוא לא שם לב. תוך כדי, פתאום הוא קולט שיש עוד מצלמה. הוא שואל אותי, מה זה? אתה לא סומך עליי? מה אני אגיד לו? לא, אתה נוחל? עשית קריירה על ידי שרצחת חרדים? מה אני אגיד לו? אמרתי לו, לא, לא עניין של סומך. אני עושה את זה בשביל עצמי, אני רוצה שיהיה לי רקורד. קלטתי שהוא מתלבט, מיד התחלתי לענות לו על השאלה. הסחתי דעתו, הוא שכח. הוא שכח מהמצב, עד היום הוא לא ישן בלילה. שמנו את הרעיון המלא ביוטיוב, אלפי תגובות, אחת לא הייתה בעדו. אפילו החילונים הכי כופרים כתבו, הרב קרא אותו. הפנים השקריות של אמנון לוי. למה? הכל רמאות. עולם השקר. לפני שמסיימים, רבותיי, לא צריכים לחזור בתשובה בגלל שאנשים מתים, או בגלל שיש אסונות, או בגלל שמתגברות המחלות. זה לצערנו, זה כמו שעון מעורר שמתחיל לצלצל, מזכיר לך שיש לך טיסה עוד מעט, תתעורר. אבל אם לא היה שעון מעורר, אתה לא יודע שאתה צריך לעלות על הטיסה, אתה יודע. זה שהשעון צלצל, איך אומרים, זה אמור לזרז אותך קצת. אבל אתה אמור לדעת גם כשטוב, שאתה חייב להיות צדיק. צנוע, ישר, ירא שמיים, מתקן את המידות, אמונה בהשם, תפילה, שמירת שבת, צדקה, חסד. זה התכלית של החיים. אתה צריך לראות אנשים מתים מסביבך כדי להתעורר? אתה צריך לראות אנשים חולים בשביל להתעורר? זה לא מדרגה גבוהה אם אתה מתעורר רק כשיש אסונות. אחד בא לבית חולים, בא לבית הכנסת, אמר רבותיי, סעודת הודיה, לא ללכת. פתח שולחן, גבינות, לחמים, זה. אומרים לו, מה קרה? סעודת הודיה, על מה אתה מודה? נולד לך איזה בת, משהו? לא, לא שמתם לב ששבוע לא באתי לבית הכנסת? כן, באמת, חשבנו אולי נסעת לחוץ לארץ. אומר, לא, לא, לא. לפני שבוע נדרסתי. חציתי פה את הכביש, בא אוטו פגע בי. כבר חשבתי שאני מת. הרופאים יישו אותי בבית חולים, אולי חודשים לא תלך. הנה עברה שבוע, שבוע עבר, ותראו איך אני כבר הולך, ברוך השם, נס גלוי. באתי להודות להשם. טוב, כולם, ברוך השם, משתבח שמו, איך אומרים? ויוכלו, ויותירו כדבר השם. טוב, למחרת, איזה איציק אחד מהמניין, גם כן הביא גבינות, בייגלס, קורסונים, שמת שוב, רבותיי לא ללכת, סעודת הודיה. אומרים, מה, גם אתה נדרסת? אומר, לא, זה בדיוק הנקודה. אני 20 שנה חוצה את הכביש הזה יום-יום, ועוד לא נדרסתי, ברוך השם, עד היום פעם אחת. למה לחכות שאני אדרס, ויהיה לי נס, שאני אוכל לבוא ולעשות סעודת הודיה ולהודות להשם? אני החלטתי להודות לו עכשיו תודה שלא נדרסתי עד היום. זה שתי זוויות להסתכל על החיים. יש אדם מתעורר רק שקורה לו משהו רע וניצל. או שהוא מעריך מה היה לו רק שאיבד. יהודי חכם לפני שמאבד אומר תודה כל רגע. תודה שיש לי אוכל. מה, ריבונו של עולם, אתה נכנס למכונית. כל כך, אני לפעמים נוסע, אני אוהב כל הזמן להודות להשם על דברים מסוימים. למשל, לפני שבוע, לפני שבאתי לפה, נסעתי בקווינס, מי שמכיר את ניו יורק, וראיתי תחנת אוטובוס, אולי 60 גויים עומדים בשורה, והיה גשם, חלק עם מטריות, חלק לא, ואוטובוס אחד עומד.
חום אימים היה, באותו יום היה מאוד לחות. כשיורד גשם בניו יורק זה לא כמו פה כך. יכול להיות שיא חום בגשם. אז אני עכשיו עם המכונית, יש קצת תנועה, לחץ, עצבים, אני צריך להגיע לאיזו פגישה, ועד שזזים, אני ככה מתלונן לעצמי, וואו, איזה תנועה, מתי אני אגיע כבר? פתאום ראיתי את כל הגויים האלה עומדים בתור, בכלל לא בטוח שהם יעלו לאוטובוס, עכשיו יכול להיות שהוא ייסע עוד רבע שעה עכשיו. אמרתי, אח ריבונו של עולם, תודה שיש לי אוטו, מה זה משנה איזה אוטו עכשיו? יושב פה עכשיו במסגן, זה שומע דברי תורה, תראה את כל אלה המסכנים, כמה הם עומדים כל יום של להגיע לעבודה ולחזור, שעתיים הם רק עומדים, שעה בהלוך, שעה בחזור, רק של לעלות לאוטובוס. מה אתה לוקח את החיים שלך כמובן מאליו? ומי שעולה לאוטובוס, אז על מה הוא יודע? הרי אין לו אוטו, תודה שיש לך רגליים. מה אתה לוקח את זה כמובן מאליו? תגיד תודה שאתה יכול לעמוד 40 דקות לחכות לאוטובוס. מה אם היית נכה על כיסא גלגלים? איך היית עולה לאוטובוס? אתה חייב שמישהו יעזור לך, ואם הוא ממהר, ישאיר אותך פה יושב. פעם ראיתי באחד בלילה, באתי למכונת ATM, לכספומט, להוציא כסף לבנק, היה שלג, היה תקופת דצמבר בניו יורק, קרח. אני רואה איזה אחד יושב עם כיסא גלגלים, יש שני דלתות. דלת ראשונה להיכנס לבנק, ועוד דלת להיכנס למכונות. אתה צריך להכניס את הכספומט, זה מצפצף, אתה פותח את הדלת, נכנס לבנק. אני רואה, הוא יושב בכיסא גלגלים, יורד עליו שלג כבד, והוא מחכה שיבוא מישהו שיפתח את הדלת כדי שיוכל להיכנס, כי הוא אין לו כוח לדחוף את הדלת בזמן שהוא יושב על הכיסא גלגלים, זו דלת זכוכית גדולה, כבדה. אז אני באתי, פתחתי את הדלת, הוא אומר, hold it, תחזיק בשבילי את הדלת. חשבתי, זה הומלס בהתחלה. פתחתי את הדלת, הוא נכנס, thank you, הרבה זמן חיכיתי. אז פתאום אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, תראה, אני הולך, עלה, רץ, דוחף, יושב, קופץ, הולך, חוזר, רץ. פעם, מתי בחיים אמרנו להשם תודה, שאנחנו יכולים אפילו לפתוח דלת, זה המסכן הזה, צריך לחכות חצי שעה, שאולי יבוא מישהו. או לעלות למכונית, או לעלות לאוטובוס. בכלל, עיוור, כל הדברים שיש בעולם. לא סתם השם עשה לכל כלל יוצא מן הכלל. כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על הכלל יצא. לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. עוד פעם, כל היוצא מן הכלל, אחד שיצא מהכלל, יש מיליון, פתאום אחד שונה. מיליון אנשים רואים, אחד עיוור. מיליון אנשים עם רגליים, אחד נכה בלי רגליים. הוא לא בא ללמד על עצמו, אני שונה, תראו אותי. לא, הוא בא ללמד על הכלל. מה פירוש? אף אחד בחיים לא היה מעריך שיש לו רגליים אם לא היו כמה כאלה בעולם בלי רגליים. אף אחד לא היה מעריך את העיניים אם לא היו כמה עיוורים בעולם. אף אחד לא היה מעריך את השכל שלו אם לא היה רואה כל כך הרבה מטומטמים מסביבו. אף אדם לא היה מעריך את האור אם לא היה חושך. אף אדם לא היה מעריך את זה שהוא יהודי אם לא היה גויים בעולם. עכשיו הוא מבין את ההבדל, אנחנו קיבלנו תורה, בנים אתם להשם לוקחים, בכם בחרתי מכל העמים. פתאום הוא מבין, איזה בר מזל הוא. אם כולם היו בנים של השם, כולם היו בני תורה, אז מה המיוחד בי? אם כל העולם היה יהלומים, היה להם ערך? למה היהלומים עונים הון? כי על כל מיליארדים של חול יצא אחד יהלום. אם כל החול היה יהלומים, אז גמרנו. הבנתם? לפני שמסיימים, יש שאלות? מוסר הסקל עם המטוס. טוב, נגמור את זה טוב, טוב, שריך. יש כאן מישהו שהבין את המוסר הסקל עם הרב שעלה למטוס ונכנס פנימה והעשיר תפס אותו בדלת? מי הבין את המוסר הסקל בסיפור הזה? אמרתי שזה יותר טוב מספר מוסר שלם. זה לא היה לשון הרע. מה שהוא אמר לו, זה היה חובה להגיד. הרב שאמר לו, אתה נותן לאחד שמשתמש, שנוסע בביזנס קלאס, חובה, זה לא תעמוד על דם רעך. אתה היית רוצה לתת למישהו שמשתמש בכסף שלך לשבת בביזנס קלאס? אתה רוצה לתת לתורה, לא בשביל הקורסה. היה לו את הזכות להגיד לו את זה, וזה לא לשון הרע, זה חובה. כן? רגע. שמעשה שמונה מישהו שמצא בביזנס קלאס,
נכון, רואים מהסיפור הזה מראית עין, אבל זה לא העיקר. מה העיקר? מה הבנת מהסיפור הזה, רבותיי? עליך, לחיים, לכל החיים, לעולם הבא, מה הבנת? מי שמה? כל מה שאתם אומרים אמת, אבל מה העיקר שבסיפור? נו, נו. ומה? הכל אמת, אבל לא... תגיד, אתה לא היית פה לי מקודם? או שיש שניים כמוך. אוקיי. נו, נו. רגע, שניים מדברים קשה. עוד מעט תגיד שהוא לבש ג'קט שחור גם. בסדר, זה דברים שמבינים, אבל מה העיקר שבסיפור? טוב, אין לי סבלנות, נו, הרגתם אותי. תנו לי את הצ'אנס. מה היה קורה אם אלעל היו נותנים לו פעם שלישית גם כן כיסא בביזנס קלאס? הכיסא הזה היה עולה לו כנראה רבע מיליון דולר. הוא חושב, חסכתי 3,000 דולר, איזה תחמן אני, תראה איזה פיקח אני, החוכמה שלי, הערמומיות שלי, הוצאתי מהם פעם שלישית כיסא בבלוף. היה חי כל החיים שלו באושר. אני אכתס ביזנס קלאס בחינם, לא כמוכם פרייר טמבל. היה מת, היום אומרים לו, טמבל, בוא תראה, נסגרה לך ישיבה, הפסדת הון, הפסדת מיליארדים של מצוות, הפסדת רבע מיליון דולר מהשיר הזה, כל זה על זה שקיבלת 10 שעות כיסא נוח לשבת. אם אדם היה יודע מה הוא מפסיד אחרי זה שהוא רודף אחרי ההבל, לפעמים הוא חושב, אתה רואה, אני לא כמו הדתי הטמבל הזה. הוא לא הלך לאוניברסיטה, קבל משכורת של אברך, 2,000 שקל, 3,000 שקל, איך איזה חיים יש לו, טמבל. הנה, אני הלכתי לאוניברסיטה, נהייתי מהנדס, מרוויח 30,000 שקל בחודש, עברו 20 שנה, יש לי דירה יפה, מכונית, תראה את הטמבל הזה, אברך עד היום, מחפש קופת עזרה, יהיה לו כסף לפסח, זה יום אחד מתים. אומרים לו, בוא נראה את השנים שלמדת האוניברסיטה, הבית, הזה וזה, עכשיו אתה מקבל כך וכך שנים בגיהנום על זה. מה? מה עשיתי? גנפתי? לא. ביטלת תורה, שכחת מהשם, התרחקת מהשם, למדת כל מיני כפירה באוניברסיטה, התחתנת עם סטודנטית לא צנועה, ספק אם בכלל יהודיה מהאוניברסיטה, ילדים שלך היו גויים, שמת אותם בבית ספר, השפן קיבל נזלת. אברך, נכון, היה דחוק, היה אוכל, פחות אוכל, קשה, המזגן לא עבד. עכשיו הוא מצטרף לרבי עקיבא וחבריו, לנצח נצחים. מה שאתה חושב, תראה איך שיחקתי אותה, אתה חי בדמיונות, טמבל. אז שיחקתי אותה, עוד אתה תזיע דם על זה בלי סוף. מה אתה חושב, זה צחוק העולם הזה? בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה בוחר להיות גנב, מי עוזר לך לגנוב? השם, בסוף יעניש אותך. אתה בוחר לחלל שבת, מי עוזר לך לחלל שבת? אתה פותח את החנות, יש לך חמצן, אתה הולך, נושם, מתקתק בקופה. מי עוזר לך? השם. מי שולח לך לקוחות בשבת? השם. מה אתה עוזר לי? אני פושע. אני נגד התורה, אני מורד בך. אז מה? אני עוזר לך כמו שאני עוזר לך מסניק. כמו שאני עוזר להודי שמשתחווה לאלילים שלו, לפרה. אז למה אתה עוזר לאנשים שעושים הפוך מרצונך? תהרוג את כולם. מה אתה עוזר להם? מה פתאום? בראתי עולם, יש בחירה, אתה יכול להיות, הרשות בידך להיות צדיק או להיות רשע. אני לא מתערב. בסוף את הכל יביא השם במשפט. אבל עד אז, אני בחוץ. אני לא מעורב. איש הישר בעיניו יעשה. בעת ההיא אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. למה? תנחית! מה פתאום? רציתם ככה הפקרות? נעשה מה שבא לך. בסוף, דין וחשבון.
עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. למה? מה עכשיו אתה אוגר אינפורמציה? מקליט, עין רואה, אוזן שומעת, הכל נכתב, הכל מוקלט. מה זה? אני אצטרך את זה בעתיד, בשביל מה אני מקליט אותך? FBI, עלו על נוכל. אתם חושבים שהם מיד הולכים לעצור אותו? מה פתאום? הנה עכשיו ראיתי היום סרט, שלחו לי מאמריקה. איזה ישראלי אחד בקליפורניה, משנה את הספידומטר של המכוניות. אף על פי שזה נהיה אלקטרוני עכשיו בשנים האחרונות, לא מכני כמו שהיה פעם. פעם היה קל, פותחים בפנים מסובבים. היום זה אלקטרוני, יש לו מין איזה אקדח כזה, הוא מכוון אותו על הזה, עושה ככה, משנה את המספרים. כל בן אדם שבא, נתן לו $200, האוטו יש לו 60 אלף מייל, מוריד לו ל-30 אלף מייל, הערך של האוטו עלה בכמה אלפי דולרים. אנשים אומרים, אני אתן $200, מקבל עוד $5,000 במחירה. נוכלים, אין להם אמונה באשם. הם לא מבינים שהם יפסידו את זה בדרך אחרת. ועוד יקבלו עונש על העונה ועל המקח טעות ועל הכל. אז עכשיו, שה-FBI קיבלו את התלונה, 3 חודשים לא נגעו בו. הכל מוקלט, שמו לו מצלמה נסתרת באחד המכוניות, שולחים לו שתולים, מדברים איתו, יעני חברים שלו, אוגרים עליו אינפורמציה. כי עד עכשיו זה רק מישהו אמר לנו שהוא גנב. עכשיו אנחנו מתעדים אותו יום, יום, שעה, שעה, 5-10 פעמים כל יום. שהוא בחיים לא יוכל לברוח מאיתנו. למה? אם אנחנו נקליט רק 2-3 מקרים, הוא איתן בבית משפט שרק לפני שבוע הוא התחיל. אבל אם אנחנו מביאים 500 מקרים, הוא בעוד 30 שנה לא יצא מבית סוהר. ואומרים אותו עד הסוף. לפעמים הם בכלל לא תופסים את הבן אדם גם 8 שנים. נותנים לו להמשיך לעשות עבירות 8 שנים, חופשי. להפך, אם משטרה עומדת לתפוס אותו, הם מתקשרים אליהם, אל תיגע בו. זה Federal Investigation, FBI, עוקרים אותו. אל תיגע בו, מה זאת אומרת? תפסנו אותו עכשיו שודד, תתעלם. יש פה משהו הרבה יותר מסובך. למה לא נוגעים בו? דרכו תופסים 100 טרוריסטים עכשיו. הוא מוכר להם פלאפונים, לפעולות טרור, לכל מיני זה, עושה להם ניירות מזויפים. הם יכולים לתפוס אותו. אז הטרוריסטים ימצאו זייפן אחר. ככה תופסים את כל הטרוריסטים. כל מי שמגיע אליו, תעשה לי דרכון כזה, הנה, FBI מתלבש עליו. שווה להם להשאיר אותו, בינתיים הכל מוקלט. ככה השם עושה. יכול להרוג אותך עכשיו, לא. עושה לך תיק עד שמגיע יום הדין. עין רואה וכל מעשיך נכתבים, ואוזן שומעת כל מעשיך. זה לא צחוק, רבותיי. את הכל יביא השם במשפט. שלמה המלך החכם באדם, העשיר באדם, היפה באדם, המצליח באדם, משיח בא ממנו. מלך ענק, בגיל 12 מלך בכל העולם כבר לפני בר מצווה עוד. סיכם את חייו. הבל הבלים, הכל הבל. זהו, הכל הבל הבלים. היה לי הכל, ניסיתי הכל, טעמתי הכל. סוף דבר הכל נשמע. בסוף הכל יראו לך את כל החיים. את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שום דבר אחר זה לא האדם. מה, יש לי תואר באוניברסיטה. זה לא מעניין אף אחד ביום הדין. אני רופא, לא מעניין אותי. אני ארכיטק, לא מעניין אותי. אני שחקן כדורגל מספר אחד בעולם, את מי זה מעניין? אני צנחן, את מי זה מעניין? אני חייל קומנדו, את מי זה מעניין? אני ראש הממשלה, את מי זה מעניין? אני אדם ירא שמיים. Welcome, תפדל, שף. בוא נדבר. פסוקים מפורשים, אני לא כתבתי את התנ"ך, רבותיי. כל ספר יגיד לך את אותו דבר. מה, אני חידשתי פה משהו הלילה? שמעתם פה משהו שלא שמעתם כנראה בעבר, חוץ מכמה סיפורים? רק מה? צריכים להיזכר בזה כל יום. אין ברירה. יש כאן דיסקים בחינם, אלפי דיסקים, נא לקחת. יש דיסק און קי של בערך, אני יודע מה, 100 או 1,000 שעות וסרטים. אני רוצה רק להזכיר לכם שאנחנו עומדים לקבל עוד חודש, בערך עוד 500,000 דיסקים שמגיעים מסין. כל מי שמעוניין להיות ברשימה שלנו, לקבל דברי תורה, להיות מעודכן במה שקורה, יכתוב SMS למספר טלפון 050
770-9-0-6-7-9. אני חוזר, לכתוב אני מעוניין, שני מילים, אני מעוניין, ב-SMS 050-70-90-679, 050-70-90-679, יכתוב אני מעוניין, אתה נכנס למאגר, אף אחד לא יטריח אותך על כספים, או לא יטריד אותך, לא לדאוג. מי שמעוניין בכל זאת לתרום, נשאר לנו עוד חוב לדיסקים עדיין, יפנה לשחר שמאי הצדיק, שהוא מארגן את כל התרומות לדיסקים ואת כל המבצע, המספר שלו 054-842-0242, שחר שמאי, 054-842-0242. תודה רבה לכם, לילה טוב ושבת שלום.